מה הולך? היי אלעד, מה קורה? מעולה. מה איתך? יופי. בסדר, בסדר. מקווה שאתם מרגישים טוב וכן הלאה. אלעד, עוד בסדר כזה והלכת. נראה עייף. כמו במסך לבן בפיג'מות, אתה מכיר? יש לגרי מסך שחור, לא? מסך לבן, נכון. סתם זרקתי, אני לא באמת זוכר לך מה קרה שם. זוכר שהיה את הפרק שזה כאילו מחזמר, לפרדי נייס טו מיט הוא בננה. העיקר את הפתיח, אתה זוכר, אלעד. הפתיח? יוני בלוך שר אותו. טוב, גם צריכים עוד מתמטיקה, נכון? מדי פעם. שנייה שתף מסך, במקרה הכינותי מראש, מה שנקרא. נזכיר בקצרה מה דיברנו, לא, זה לא הזמן לפייק. נזכיר בקצרה מה דיברנו, מתי זה היה? יום שלישי. מה דיברנו ביום שלישי? טיפה נחדד את מה שדיברנו ביום שלישי, ונעשה אולי בכל זאת דוגמה או שתיים לאיך מחשבים איזה אינטגרל, למרות שאמרתי שממש לא נרצה לחשב עם הסכומים המוזרים האלה אינטגרל, אלא באמצעות הסכומים האלה נוכיח את המשפט החמוד שבאמצעותו מחשבים אינטגרלים, גם בבית הספר, את ה-F הגדול, פחות ה-F הגדול, ויודעים למה שווה האינטגרל שאמרנו אינטואיטיבית מתאר את השטח בין הפונקציה לציר, כשמתייחסים אל מה שמתחת לציר ומעל הפונקציה כאל במרכאות שטח שלילי. אז תזכורת, באמת מה שאמרנו עכשיו, רק הקווים הכלליים, אז רצינו לנסח הגדרה פורמלית של תאפשר לנו להגדיר או לחשב, אבל נקרא פשוט שם מגדירה של השטח שבין גרף פונקציה F לבין גז בעברית, בין גרף פונקציה, אתה יודע בעברית? בין גרף פונקציה F לבין ציר ה-X, כשחושבים, בדרך כלל לא עושים את זה, אבל בדרך כלל צריך, כשחושבים על השטח ש מתחת לציר ומעל הגרף כעל במרכאות שלילי, כלומר הוא מתקזז, כמו שראינו גם דוגמאות ביום שלישי, עם השטח החיובי, ועשינו את זה באופן הבא. עשינו זאת בשיטה של רימן באופן הבא. אני רוצה אחרי תזכור לטיפה לחדד יותר את מה שקורה שם. אנחנו לוקחים את הקטע שבו אנחנו מסתכלים, ניקח את הקטע שבו אנו נמצאים, בואו נקרא לו בשם הקלאסי של קטע AB, ונבחר איזושהי חלוקה של הקטע לנקודות, אז נעשה בלי ו, אלא ניקח את הקטע הנמצאים, נבחר חלוקה P של נקודות בקטע, כלומר לוקחים בעצם נקודה X0, ואז x1, ואז x2, וכן הלאה וכן הלאה, xn פחות 1 וxn, כאשר, מה זה אומר שהיא חלוקה, אני מזכיר, a זה הנקודה הראשונה x0, שקטנה מהנקודה השתייה e1, וx1 סליחה, וכן הלאה וכן הלאה, עד שמגיעים לנקודה האחרונה xn, שהיא בעצם b. מה זה? זה אני דיברתי? דיברתי מצפי עכשיו? כאשר x0 קטן, x1 קטן וכו' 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 וכו'. בחלוקה אנחנו בוחרים עוד איזושהי בחירה של נקודות, נבחר קבוצת נקודות שקראנו לה C, ולנקודות פה קראנו T1, T2 וזה עד Tn, כאשר כל נקודה שייכת לקטע, כלומר הנקודה TI שייכת לזמר TI, שייכת לקטע בין XI פחות 1 לבין XI, כל הדבר הזה, יש לי פונקציה, יש לי חלוקה, ובחלוקה יש קבוצת נקודות, אנחנו מגדירים את סכום רימן המתאים לזה, כן, סכום רימן שמתאים לי לחלוקה P ולבחירת הנקודות C מסומן SR, יעני רימן,
של הפונקציה F עם החלוקה P עם הבחירה C, והוא מתאר את שטחי המלבנים, את סכום שטחי המלבנים שבסיסיהם הם הקטעים הקטנים, אפשר לקרוא לזה תתי הקטעים, בין xi פחות 1 לבין xi, וגובהם, גוביהם, עכשיו אומרים את זה בעברית, זורמים איתי, והגובה שלהם והגבהים שלהם הם הערך של הפונקציה בנקודות שבחרנו, f של pi, כלומר, למה שווה סכום רימן של f, p, c, במקרה שלנו, שווה לסכום i רץ מאחת ועד n של אורך הבסיס, שזה הנקודה הימנית שלו פחות הנקודה השמאלית, יעני xi פחות 1, כפול הגובה, אמרנו הגובה זה fti, ואמרנו שלנו איזשהו סימון די מקובל, אז ננסה לזרום איתו, של ההפרש הזה בין xi ל-xi פחות 1, אפשר לסמן את זה בדלטה של xi, או אפילו גם סתם בדלטה i. דלטה גדול, כן, שזה בעצם משולש. אבל לבעל להתלהב אומר דלטה, משולש. משולש, פשוט לרשום את זה, לא הצליח, זה שוב, משולש xi. או פשוט משולש גם i, זה גם בסדר. זה סכום רימן. עכשיו, ככל שהחלוקה הולכת ומתרחבת, מתווספות לנקודות, הסכום הזה הולך ומתקרב אל השטח שמתחת לגרף, אמרנו שנעשה עוד מהדוגמה שבה השטח הזה לא קיים, אבל אמרנו שסתם להוסיף נקודות זה לא חוכמה, אפשר אמרנו לחלק את הקטע לשתיים, זו דוגמה שסיימנו פחות או יותר ביום שלישי, להוסיף מלא נקודות בחצי אחד של הקטע, בחצי השני לא לעשות כלום. עדיין, בחצי השני יישאר מלבן שבכלל לא קרוב לגרף. לכן, אנחנו צריכים לעשות את ה... כן. אפשר לשאול משהו בקשר לחלוקה הזאת? בעצם כשאתה אומר שאתה רוצה ליצור חלוקה שהיא יותר קטנה, המטרה היא בעצם שההפרשים בין כל שני איקסים הלכו וישפו לאפס? אז זה בדיוק מה שבאתי להגיד. אינטואיטיבית מוסיפים נקודות, אבל כמו שכבר הבנו עוד ביום שלישי, סתם להוסיף נקודות לא בהכרח יקרב אותנו אל השטח האמיתי, רוצים להוסיף נקודות ככה שכל המלבנים ללא יוצא מן הכלל הולכים וקטנים, איך ניסחנו את זה מתמטית, אז אם נסמן, אם נסמן ב, לרשום למדה זה לא הצליח, נעשה שוב, למדה יש שם ב' באמצע, יש להם כל מיני אותיות שהם לא מבטאים, זה הורג אותי, אם נסמן בלמדה פי את אורך הקטע הגדול ביותר בחלוקה, כשנשאיף את למדה פי לאפס, כלומר נסתכל על חלוקות שהקטע הכי גדול בהן הולך ונהיה קטן יותר, כלומר נסתכל על חלוקות שהקטע הכי גדול ולכן גם שאר הקטעים שיותר קטנים הולך וקטן בהן, הקטע הגדול בהן, כלומר נעשה אותו בהן פה את הרגלית, הולך וקטן, הסכום שלנו יתקרב אל השטח האמיתי. אם באמת יש גבול כזה, כן קיים, אנחנו נאמר שהפונקציה f, סליחה, פונקציה היא, הפונקציה f אינטגרבילית, אני יש לה אינטגרל, בקטע בין A ל-B, ואנחנו נסמן את האינטגרל להיות הגבול הזה, כמו שהגדרנו ביחס לנגזרת. כן, גם נגזרת התחלנו מאיזשהו רצון לבטא אובייקט גיאומטרי, שיפוע המשיק, ידענו כבר שאנחנו רוצים לקרוא לו נגזרת, כן, לפני שהילד נולד כבר בחרנו לו את השם, כי קראנו את זה מהבית ספר. אותו דבר פה, יש לי אובייקט שאני רוצה להגדיר גיאומטרית, זה במרכאות שטח הזה, שנמצא מתחת לציר, אני כבר יודע מבית הספר שקוראים לו אינטגרל, גרסא דינקותא למשתכחא אני רוצה לקרוא לו גם עכשיו אינטגרל, אני לא צריך להגדיר אותו,
אז אחרי שסוף כל סוף הגדרנו אותו, אנחנו קוראים לו אינטגרל. ולכן בשלב הזה, כאילו האינטגרל זה במרכאות רק סימון לגבול הזה. כן, האינטגרל מ-a עד b של fx dx, במרכאות רק סימון לגבול שאם הוא קיים, ככה מסמנים אותו. כמו שכשהתחלנו להגדיר נגזרת בקורס הקודם, היא הייתה במרכאות רק סימון לאיזשהו גבול מסוים. זה לא באמת רק סימון לגבול, אנחנו מכירים את האובייקט הזה מלפני, אנחנו באים מוכווני מטרה, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים להגדיר, ואז מגדירים את זה. זה בדרך כלל לא קורה, בטח לא כשלומדים מתמטיקה בסיסית, כשעושים את זה באופן, אם זה עבודה שלך, אתה עושה את זה יותר, מה אתה רוצה לעשות ואתה מכפיף את המתמטיקה אליך, רוב המושגים שהתקלנו בהם, אף אחד לא רצינו להגדיר אותם, כן, כאילו סדרה, רציפות, לא יודע, טור, למה שאני רוצה להתחיל לחבר דברים, אבל נגזרת אני מכיר, כן, אני יודע שזה מה שאמור להיות, אני יודע מה אני אמור להגדיר, עוד לפני שהתחלתי להגדיר את זה. אותו דבר גם מאינטגרל, רק שזה קצת, או אפילו הרבה, כמו שכבר עשינו ספוילרים ביום שלישי, יותר מסובך מנגזרת. היצור הגיאומטרי פה הוא יותר מעניין, הוא יותר טריקי, ודורש יותר עבודה מתמטית פורמלית, עד שמצליחים להגיע אליו. אז זה פחות או יותר מה שאמרנו ביום שלישי. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות לפני אלעד? כן. מה שאמרת, שאם החטא הכי גדול, אתה משאיף אותו לאפס, אז כל השאר קטעים בטוח שהם שואפים לאפס, זה בעצם נובע מהסנדוויץ', נכון? מכלל הסנדוויץ'? אפשר להגיד, כן, הרי כולם נמצאים בינו לבין אפס. אם בא לך לחשוב על זה ככה, אז כן. אלעד, יש לי גם שאלה? כן. אנחנו בוחרים את C כי אנחנו לא בוחרים את כל הנקודות שב-P, כאילו בכל הנקודות של החלוקה? לא, שוב, החלוקה זה בעצם מחלק את הקטע לבסיסים של מלבנים, וה-C בוחר לך את הגובה של כל מלבן. כן, אבל ה-C הוא בעצם ה-X'ים. כאילו, T-I שייך ל-X, I מינוס 1, X-I, ואז כאילו אנחנו מוכרים על נקודות ספציפיות, לא? הוא לאו דווקא שווה לאחד מהם. אתה יכול לבחור שבכל קטע אתה בוחר את הנקודה האמצעית. אתה יכול לבחור שבכל קטע אתה בוחר את הנקודה שבה הערך של הפונקציה הוא מקסימלי, או מינימלי. או אתה גם יכול לבחור T-I להיות הקצה הימני או השמאלי. אתה יכול לבחור T-I להיות כל דבר. כל נקודה בכל קטע. הבנתי, למה פשוט לא עושים הזה F של P, כאילו, F של X או משהו כזה? כאילו אם זה אפשרי לבחור את הנקודות האלה הספציפיות. אז השאלה היא כזאת, האם באמת להתמקד רק בשתי נקודות ספציפיות, אתה אומר לי, הקצה השמאלי או הקצה הימני, באמת מתאר לי את כל מה שאני רוצה, או שאני רוצה לתאר משהו גורף יותר, לא משנה איזה גובה אני בוחר למלבן, הגבול יהיה אותו גבול. זה לכאורה יותר חזק מלהגיד, תבחר את הקצה הימני ואז תעשה גבול המלבנים, או תבחר את הקצה השמאלי ואז תעשה גבול המלבנים. לא משנה איזה נקודה בכל קטע תבחר ותעשה עוד ועוד מלבנים, לא משנה איזה נקודות תבחר בכל שלב ושלב שבו אתה מוסיף מלבנים, זה יתקרב לשטח האמיתי. אתה יותר חזק מלהגיד, בכל פעם תבחר רק נקודה אחת, שמאלית, ימנית, מקסימום, לא משנה, ותזרום עם המלבנים שמתארים אותה. לכן, ההגדרה של רימן, אני מניח שזה מה שעבר לו בראש, באה ואומרת, כך כל נקודה שאתה רוצה בקטע, אחי, אל תגביל את עצמך, כך איזה גבהים שאתה רוצה של המלבנים, אם תוסיף עוד ועוד מלבנים, אבל באופן הגיוני, לא כולם בחתך אחת, תוסיף את כולם ככה שכולם ילכו ויצטפקו ויתכבצו, אז באמת, אם יש שטח, תכף נראה, שיש דוגמאות שבהן אין שטח, אז תקבל שזה השטח כשאתה עושה לדברים האלה. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, לפני שנגיע לגישה של דרבו, שאומרת משהו מעט שונה, אבל אז נראה שבעצם שתי הגדרות שקולות, זה טיפה נחדד מה שרשמנו פה, ונעשה דוגמאות, אחת שבה אנחנו מצליחים לחשב את השטח, ואחת שבה אנחנו רואים שאין שטח, שמנסים לחשב אותו עם רימן ולא מצליחים. לפני שנעשה את זה, שוב, אני רוצה לחדד את ההגדרה הזו, ובעצם לרשום אותה בלשון של סדרות. כן, הרי יש לי פה גבול, של איזושהי פונקציה, או על הפונקציה לא הכי פשוטה בעולם, כל פונקציה שמקבלת חלוקה P ובחירת נקודות C, ומחזירה לי איזשהו סכום של שטחי מלבנים, הפונקציה F היא נתונה לי, אבל עדיין, מדובר פה על גבול של פונקציה, ולכן, כמו שראינו בקורס הקודם, כל גבול של פונקציה, אנחנו יכולים לנסח בלשון של סדרות, אז נחדד את ההגדרה, ואז יותר קל לעבוד איתה, ונרשום אותה בלשון סדרות.
אז פונקציה F היא אינטגרבילית בקטע AB, אם לכל סדרת חלוקות, מה נקרא לסדרה, כבר השתמשתי באות N כדי לתאר את מספר הנקודות בחלוקה, אז אני אבחר אות אחרת, בסדר? בואו נבחר את אות M, למרות שזה לא כזה משנה. PM, והמקיימת שהלמדה שלה שואף לאפס, איך קודמים את האות הזאת? חודם. יש בית אחרי המם, אני קודם בורח. למדה של PM שואף לאפס, ולכל בחירה של נקודות CM, כלומר, כאשר CM מתאימה ל-PM, ל-P1 יש את C1, ל-P2, C2, וכן הלאה, כאשר CM מתאימה לחלוקה PM, הגבול שבו אנחנו משאיפים את M לאינסוף, עכשיו הרגע שהתייחסתי אל הפרמטר כשואף כאל איזושהי סדרה מסוימת, כמו שראינו עוד באינפי אחד על איך אני הופך גבול של פונקציה לגבול של סדרה, אני משתמש במילה לכל, שזו מילת המפתח פה בעצם, ואז אני יכול לחשוב עליו כעל הגבול M שואף לאינסוף או משהו כזה, וזה טיפה יותר נחמד מלכל למדה פי שואף לאפס, M שואף לאינסוף של הדבר הזה. כמובן שפה עכשיו זה סדרת חלוקות PM ומתאימה לסדרה של בחירת נקודות CM. אם הגבול הזה באמת קיים ושווה, לכל סדרת חלוקות שתבחרו תקבלו את אותו גבול. אם לא משנה איזה סדרה נציב בתוך הפונקציה ונחשב לה את הגבול, נקבל את אותו הגבול, אז הגבול של הפונקציה קיים. זה פחות או יותר ככה בעצם אפילו הגדרנו גבול של פונקציה בקורס הקודם, ההגדרה של היינה, גם הזכרנו את קושי עם אפסילון דלתא, אבל אמרנו שישאר בצד, אנחנו לא אוהבים אותו, ובעצם זו הגישה שאנחנו יותר מכירים אפילו באיזשהו מובן מסוים לגבול של פונקציה, אז אם הגבול הזה קיים ושווה, במצב כזה אנחנו מסמנים אותו בתור האינטגרל. אלעד, אנחנו למדנו, אבל אתה הסברת לנו שסדרה היא חייב, היא בקורס שלנו היא כאילו אינסופית, ופה זה בדיוק הפוך, כאילו הסדרה היא סופית, כי אתה עושה כל פעם מספר סופי של חלקות. לא, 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 היא לא, כמו שאמר אביב גפן. ה-P שלי זה קבוצה סופית בכיף. אתה מסתכל על אינסוף קבוצות כאלה, P. כל פעם אתה מוסיף ל-P עוד ועוד נקודות, כל פעם אתה קבל P אחרת, יש חלוקה P1, חלוקה אחרת P2, חלוקה אחרת P3, וכן הלאה וכן הלאה. מה שמאפיין לכל אינסוף הקבוצות האלה, זה שהקטע הגדול בהן הולך ושואף לאפס. הבנתי, הבנתי, אבל, והקטע הוא, אבל איך אתה כאילו מסדר את זה? כאילו יותר, יותר חלוקות, זה כאילו יהיה מספר יותר גדול ב, יותר מאוחר בסדרה, כאילו? שוב, P1 זה חלוקה כלשהי. P2 זה חלוקה עם יותר נקודות מ-P1. P3 זה חלוקה עם יותר נקודות מ-P2. וכן הלאה וכן הלאה. ולמשל, אפשר אם רוצים לקחת דוגמה לסדרת חלוקות, דוגמה לסדרת חלוקות, אפשר לקחת את החלוקה PM, בוא נגיד של הקטע 0-1, שזה הכי פשוט שיהיה לנו דוגמה פשוטה, אז כל חלוקה PM תהיה החלוקה הבאה, 0, 1 חלקי M, 2 חלקי M, או אם אתם רוצים חזקות של 2, גם בסדר, לא יודע, 1 חלקי 2 בחזקת M, 1 חלקי 2 חלקי 2 בחזקת M, מה שבא לכם, ככה לחלק את הקטע למגוון חתיכות, ויש לנו פה בסוף של דבר את M פחות 1 חלקי M ואת 1. כן, החלוקות הראשונות בסדרה, של החלוקות, הן P1, זה פשוט 0 ו-1, זה לא כל מעניין, ו-P2, זה חלוקה שיש בה כבר 3 נקודות, 0, חצי ו-1, ו-P3, שהיא כבר 0
ושליש, ושני שליש, ואחד, ותוכלו כבר לשלום את פי 4 ופי 5 וכן הלאה וכן הלאה. פה מה הפרמטר החלוקה של פי אם? מה אורך הקטע הגדול? וואלה, בכל חלוקה, כל אורכי הקטעים שווים. כן, בחלוקה הזאת יש קטע אחד מאורך אחד, פה יש שני קטעים מאורך חצי, פה יש שלושה קטעים מאורך שליש, אז כאן הפרמטר חלוקה של כל אחת מהחלוקות PM זה 1 חלקי M. באמת הוא שואף לאפס. כלומר, אני יכול כסדרת חלוקות לבחור את, למשל, בקטע 0-1 את הסדרה הזאת, ובהנחה שאני יודע שהפונקציה אינטגרבילית, ויהיה לנו במשך הקורס, גם היום אולי אפילו, משפטים שאומרו מתי אינטגרבילית, כמובן בלי לחשב סכומים כאלה מפקידים, אנחנו נוכל לקחת את הגבול הזה של הסדרה, ולחשב אמצעותו את הגבול של סכומי רימן, שמתאימים לסדרת החלוקות הזאת. אז שוב, מדובר על סדרה של חלוקות, אני לא חושב על חלוקה כעל סדרה. חלוקה היא קבוצה סופית של נקודות. אני לוקח אינסוף חלוקות, אינסוף קבוצות של נקודות, שמחלקות את הקטע שלי, לא סתם אינסוף, אלא כאלו שבאמת הקטע הגדול בהן הולך ושואף לאפס, מחשב, כמובן שאני אשתדל מאוד לא לעשות את זה, למעט דוגמאות פשוטות שכבר נראה כדי לתפוס את זה בידיים, את הסכום רימן, עושה לזה גבול, ובהנחה שבאמת יש גבול, אני אומר, וואלה, מה שקיבלתי זה האינטגרל, זה מתאר את השטח שנמצא בין הגרף לבין הציר. עכשיו שימו לב שהחלוקות לא באמת חייבות להכיל אחת את השנייה. כן? כלומר, אני לא באמת חייב לקחת נקודות שיש לי בחלוקה א' ורק להוסיף נקודות ולקבל חלוקה ב'. אני יכול גם להוסיף נקודות וטיפה להזיז את הנקודות של החלוקה הקודמת. זה לא משנה את האינטואיציה שיש לי מלבנים שהולכים וקטנים. במקום שני מלבנים פה, כל אחד עם בסיס מאורך חצי, אני מגיע לחלוקה הבאה בסדרת החלוקות, ויש לי שלושה מלבנים, כל אחד עם בסיס מאורך שליש. הנקודות שפה הן לאו דווקא אותן נקודות של החלוקה המקורית, אבל עדיין, המלבנים שלי הצטופפו, כל אחד מהם נהיה קטן יותר, וזה מתאר את מה שאני רוצה שיקרה. אז אם רוצים ככה דוגמה למה זה סדרת חלוקות, אז אפשר למשל להסתכל על הסדרה הזאת, זה הדוגמה הקלאסית, פה גם בהמשך נראה שיש תרגילים שאוהבים לשאול, הם לא נראים ככה, אל תדאגו, על הסדרת חלוקות הזו, אבל נראה, אני אעשה את זה היום, יש לנו מספיק דברים לדבר היום, גם בלי להציג את התרגילים שאוהבים לשאול על זה. אז שוב, רציתי רק לחדד את ההגדרה של אינטגרביליות לפי רימן, בעצם לרשום אותה בלשון סדרות, כמו שעשינו כמעט תמיד לכבולות של פונקציות בקורס הקודם, אז גם פה, במקום לרשום גבול של המשתנה שואף לאפס של הפונקציה, בואו נרשום איזושהי סדרה שהמשתנה שלה שואף לאפס, וזה יהיה הגבול, כמובן שצריך לעבוד לכל סדרת חלוקות. שאלות על זה, חברים? כן, יש לי שאלה. כן. מה זה? שאתה כותב פי שלוש ואפס שליש, לא הבנתי איך זה, איך הגעת למסקנה שזה דווקא החלוקה הזאת. רשמתי, זה PM, נכון? נכון. תציב ב-M3, מה תקבל בקבוצה הזאת? הבנתי. וכן הלאה. אלא. לכל קטע, פה נתת דוגמה לסדרת חלוקה ספציפית. השאלה שלי, אם כל קטע שאני אקח, האם אני אוכל לחלק אותו לאין סוף סוגי סדרות, סדרת חלוקות? אתה מבין מה אני שואל? כן, אין בעיה. פה למשל, הבאת דוגמה ספציפית של אחד לחלק M, סבא, של כאילו, כמו שהבאת. השאלה שלי, אם כל קטע שאני אקח, אני אוכל לחלק אותו לאין סוף סוגי סדרות חלוקות כאלה. כן, אין בעיה לעשות את זה. אין בעיה לעשות את זה, אם זה לא... נגיד זה היה במקום 0-1, זה היה 2 עד 5, לא יודע מה. אז הנקודות היו 2 ועוד 1 חלקי M, שהדוגמה הזאת. 2 ועוד 1 חלקי M, 2 ועוד 2 חלקי M. לא, ברור, ברור לי שהדוגמה הזאת תעבוד על כל קטע. וכן הלאה. השאלה שלי אחרת, היא האם לכל קטע אני יכול לתת אין סוף סוגי סדרות חלוקה. זה חלוקה ספציפית. כן, שוב, אותו דבר. כך במקום, תחלק פה ב-2, בסדר? הכל תחלק ב-2. קבל חלוקה אחרת, עם קטעים יותר קטנים מזאת של הקודמת. כך תחלק ב-3. מראש אפשר להסתכל על חזקות של 2, לא על 1 חלקי M, אלא על 1 חלקי 2 בחזקת M. לחלק את הקטע שלי ל-2, ואז ל-4, ואז ל-8, ואז ל-16. אפשר לחלק את הקטע באמת לקטעים שהולכים וקטנים ושואפים ל-0 בין סוף דרכים. אם באמת אנחנו יודעים שהפונקציה אינטגרבילית, ואז אנחנו יודעים שכל סדרת חלוקות
תיתן לי את אותו גבול, אפשר לבחור אחת ולמצוא מה הגבול שלה, ואז כולן שוות לה. יהיו לנו משפטים שנצליח באמצעותם להסביר למה פונקציה אינטגרבילית, גם בלי לחשב את זה לכל החלוקות. המשפטים האלה דרשו איתנו מן הסתם עבודה, כמו כל משפט מתמטיקה. אלעד? כן, אחד אחד. טוב, שאלה קצרה. הלמדה פה של PM, הכוונה היא להפרש הקטן ביותר בין כל שני איברים בסדרה, נכון? לא האיבר הכי קטן. שוב, הלמדה מתאר את ההפרש הכי קטן, הכי גדול בין איברים סמוכים. כן? ההפרש הכי גדול, נכון. אוקיי, סבבה. כן, כן, כן. פרמטר וחלוקה. אלעד, אני גם, כאילו, עדיין אני לא מבינה איך אני, כאילו, על מה אתה מסתכל ששואף לאפס? אורך הקטע הכי גדול בחלוקה. אורך הקטע הכי גדול פה זה חצי. עכשיו פה זה כבר, מה אורך הקטע הכי גדול? שליש. וכן הלאה וכן הלאה. אורך הקטע הכי גדול בחלוקה PM זה 1 חלקי M. 1 חלקי M זה שואף לאפס, כש-M שואף לאינסוף. כאילו, אז אתה בודק את זה תמיד כש-M שואף לאינסוף, אם הכי גדול שואף לאפס. כן, כי עכשיו עברתי לסדרה. פה בסדרה, האינדקס חייב לשאוף לאפס. כן. אין לי מקום אחר. כן, כן. תודה. אלעד. ה-SR הוא בעצם פונקציה עם שלושה משתנים? אז אפשר, כמו שאמרתי, אפשר לחשוב עליו ככה, אבל תכלס אפס כאן ריבוע. אני לא אחליף פונקציה באמצע. אתה רוצה לעשות אינטגרל X בריבוע, תשאר X בריבוע, תשאר אינטגרל של X בריבוע. החלוקות, היא לכך ובהתאם, גם בחירת הנקודות שבאות איתן, הן משתנות. אז לא עזרת לנו, כי אנחנו לא יודעים לחשב פול של פונקציה עם שתי משתנים, אפילו אם זה רק שתיים. לא, למה לא? עכשיו זה מה שאמרתי, וזה חידדתי את זה בלשון של סדרות. בפועל עכשיו הגבול זה פונקציה שמשתנה אחד, של ה-M הזה. אבל הוא מה, הוא משפיע? ואז זה תלוי כמובן רק ב-M. ועכשיו אני יכול לעשות גבול. מה עם ה-T'ים על השלך? אבל ה-T'ים לא מושפעים מה... כאילו, מה-M. לא, אמרנו שה-CM מתאימות לחלוקה ה-PM. הבחירה של הנקודות T מושפעת מן הסתם מהחלוקה. אני לא יכול לבחור נקודות שלא נמצאות בקטעים. אני כמובן לא יודע, או להפך, אני צריך שזה יעבוד לכל בחירה של CM בהינתן החלוקה PM, ולכן, כמו שכבר אמרנו כמה פעמים, חישוב בפועל של האינטגרל עם הגבול הזה הוא מאוד מסובך. אני, כמו שאמרתי גם כמה פעמים, רוצה לעשות שתי דוגמאות פשוטות שבהן זה כן אפשרי. ואז נראה איך זה מתכתב עם הידע הגיאומטרי שלנו על מה אמור להיות השטח מתחת לפונקציות האלו שכבר נראה. שעוד שאלות, חברים. כן. כן, משהו קטן בקשר לבדיוק זה. בתכלס בסוף, מה שאתה מחשב זה טור, זה סכום, זה גבול של טור, לא? זה גבול של סכום של ה-A. זה גבול של סכום, זה לא בדיוק טור. כן? זה לא טור? כי במקרה, לא. כי בסופו של דבר, מה שהוא דיבר עכשיו, נגיד לצורך הדוגמה, הטים, ה-F של הטים, זה קבועים, הם לא ישפיעו לי באמת על הסכום. בסוף הם יצאו החוצה, יש לי סדרה, אני מחשבת סיגמה של הסכום הזה, לא? אז שוב, יש פה גבול של סכום. גבול של סכום, כמו שראינו כבר בקורס הקודם, זה לא טור אינסופי. זה שני דברים שונים. לא, המטרה שלי היא בסוף לבדוק האם הטור הזה כביכול מתכנס או לא, לא? כי אם הוא מתכנס, אז שוב, זה מה שאני אדגיש, זה לא טור. זה לא טור? יש לך סכום, אוקיי. ואז את משאיפה בו משהו לאינסוף שמשנה את כל האינדקסים, כן? יצאנו גם לעשות דוגמאות כאלה עם סנדוויץ' בקורס הקודם. נניח שאני רוצה לחשב את הגבול הבא. אדמה, אין... שואף לאינסוף. אוקיי, שואף לאינסוף, לא זוכר כבר מי. של הסכום, K רץ מ-1 עד N, עשינו כאלה עם סנדוויץ'ים. 1 חלקי, שורש, N בריבוע ועוד K. אוקיי. משהו כזה, אוקיי בריבוע, אני לא יודע. זה לא טור מה שקורה פה, הרי האיברים בסכום משתנים בכל פעם שאין משתנה. זה לא לעשות חצי, חצי ועוד רבע, חצי ועוד רבע ועוד שמינית, שכל פעם אני רק מוסיף איברים לאיברים שנשארים לי אותו דבר. כל האיברים בכל סכום משתנים. זה 0 חצי 1, 0 שליש, 2 שליש 1, למשל בדוגמה שרשמנו פה. לעשות גבול של סכום שבו בכל שלב כשאני מגדיל את ה-N או את ה-K או לא משנה, את ה-M, לא משנה מי המשתנה שלי, כל עברי הסכום משתנים, זה לא טור, זה משהו אחר. אז גבול של סכום, אבל לא טור, הבנתי אותך. אז זה קצת לא...
ואנחנו ראינו איך להתמודד עם זה קצת בקורס הקודם. כמו שאמרתי, אנחנו כמעט ולא נתמודד עם זה בקורס הזה. לחשב ככה בפועל את האינטגרל, בניגוד לנגזרת שההגדרה שלה היא מאוד נחמדה בדיעבד, כשאנחנו רואים את ההגדרה של אינטגרל, לחשב את הסכומים האינטגרליים עם ההגדרה הזאת, זה בהחלט לא נעים, ואנחנו נשתדל לצמצם. לא, בסוף זה גם לא כזה קריטי מה הסכום, אתה רק רוצה לדעת אם יש גבול, לא? זה מה שמשנה כאן. לא, אנחנו רוצים לדעת... לא, הסכום זה השטח. רוצים לדעת השטח, זהו. לא, לצורך הדוגמה, אם אתה רוצה לדעת אם היא אינטגרבילית. אה, אם היא אינטגרבילית, העיקר לדעת שיש גבול, כן. אוקיי. מה שחשוב, מה שמעניין אותנו זה לדעת גם מה יוצא השטח. תודה, אלעד. אלעד? כן. שאלה קצרה על ה-PM שלקחת כדוגמה, הדוגמה לסדרת PM, זו דוגמה שתמיד תעבוד? בקטע 0-1, כן. אבל בכל קטע, כאילו, אתה יכול לחלק את זה פשוט לאפס, אחד חלקיהם שאתה, כאילו, לא משנה איזה קטע, לא? כן, אבל צריך לרשום אותו טיפה אחרת, כמו שגם יצא לנו להגיד. נגיד הקטע A עד B, אז תרשום A ועוד אחד חלקיהם, A ועוד שתיים חלקיהם, עד שתגיע ל-B. אוקיי, 100%. ושאלה קצרה ממש, שפשוט עוד מעט, כאילו, קצת רוצה להיזכר, כי אולי עוד לא עברתי את התרגול, וזה למה זה לא כזה ברור לי. מה זה ה-DX שאנחנו רושמים באינטגרל? זה, בוא נגיד ככה. זה הסבר שלי. אנחנו בקורס נלמד בחלק השלישי שלו פונקציות של שני משתנים. שם יהיה, או אפילו יותר, יהיה f של x או של y, או של x של y או של z, או משהו כזה, אנחנו נצטרך לדעת לפי איזה משתנה אנחנו עובדים. אז אנחנו מסמנים ב-d של המשתנה, את המשתנה שלפיו אנחנו עובדים עכשיו. גם באינטגרל, גם בנגזרת. כשיש משתנה אחד, זה כאילו סרח עודף של השימוש בסימון, כשיש כמה משתנים, יש לזה כמובן איזושהי משמעות, אפשר לדבר על זה, וזה נראה לי פחות דחוף, קראתנו זה סימון. כמו שנגזר את זה טאג, למה טאג? אוקיי, אז אם היה לי FY, אז זה ה-DY? כן. FDDT, FUDU, FZDZ, מה שבא לך. אלעד? כן. בעצם כשאתה כותב פה את הסכום, אז אני בעצם יכול להתייחס ל-PC, ל-PMCM הזה, כסוג של מכפלה קרטזית כזה, זאת אומרת לכל P מתאים C, ואז ככה זה משתנה אחד בעצם. אפשר לחשוב על זה ככה, בסדר? הנקודה היא ששוב, אנחנו בפועל במקום פונקציה מסתכלים על הסדרה, והסדרה היא תמיד משהו שמשתנה אחד. ה-M הזה פה, פחות בסימונים שלנו, ששואף לאינסוף. אז אני רוצה שתסתכל על שתי דוגמאות, שנחשב באמצעותן את האינטגרלים שלהם, ואז נוותר על החישוב הזה, זה יעזור לי אחרי זה בהמשך, בכל מיני הוכחות ודברים טכניים יותר, אבל אז נעבור כבר להגדרה של ברבו, שהיא קצת יותר נחמדה, אבל היא עדיין טיפה קריאה מסובכת. אז לדוגמה או דוגמאות, אז דוגמה ראשונה, בואו נתבונן בפונקציה הקבועה, f של x שווה c כלשהו, בקטע בין A לבין B. לא? רגע, עשה לי פה A ו-B לא טובים? לא, A ו-B. עכשיו, אנחנו יודעים מה השטח, בסדר? השטח מתחת לגרף הפונקציה, מה הוא? או מעל, כן? A מינוס B. אותם? בסדר. b מינוס c פחות a כפול c. בדיוק. יש לי, הגובה של הפונקציה זה c, אורך הקטע זה b פחות a, עכשיו זה מלבן, כן? הגובה שלו c, הבסיס שלו b פחות a, אז השטח זה c כפול b פחות a. זה מה שאמור לצאת כשנחשב את הגבול של סכומי רימן. עכשיו תראו למה זה לא כזה מסובך, לחשב פה את סכומי רימן, אם רוצים אפשר חצי דקה לצייר שנייה את כל זאת. אתם רואים את זה גדול, אני צריך להגדיל. יש לנו ציר, בסדר? אנחנו רואים שאני אפילו ציר ה-Y נמצא כרגע, ויש לנו כאן את הפונקציה שהיא בגובה C, זרמו איתי שזה מקביל והכל צ'יל. זה C, ופה יש לי נגיד את הקטע AB, ואז אני בעצם שואל את עצמי, אוקיי, מה השטח שנמצא פה, בין הנקודות A ו-B, כאילו, ובין הציר לגרף הפונקציה.
אז באמת זה מלבן שהבסיס שלו מאורך b פחות a, והגובה שלו זה c, נכון? הצלע הזאת האורך שלה b פחות a, הגובה שלה c, מה השטח של מלבן? מכפלת הזה, נכון? c כפול b פחות a, זה השטח, בוא נקרא לו s, יעני שטח. עכשיו בוא נראה איך זה מגיע מהנוסחה המוזרה, במילים העדינות, של רימן. אז איך נראה סכום רימן בכלל? לכל חלוקה P של, בוא נעתיק את זה משם, זה עוד רשום לי, חבל לא לרשום את זה שוב, לכל חלוקה P של נקודות, ולכל בחירה של נקודות C שמתאימה לחלוקה, כלומר, מתאימה הכוונה היא TI שייך ל-XI פחות 1 עד ל-XI, פתקתי הכל לתפוס בנוסחה, זה לא טוב, עכשיו זה יהיה יותר טוב, כאשר TI שייך ל-XI פחות I, מה נקבל? סכום רימן, בשבילכם אני אעתיק אותו מפה, לא, לא צריך אפילו את הסימון עם הדלטה, אפשר להסתפק בסימון היבש, XI פחות XI פחות 1, עכשיו, הפונקציה היא קבועה, נכון? כלומר, f של ti זה כל הזמן c. אז אני יכול במקום f של ti לרשום כל הזמן c, ווואלה, c מספר קבוע, אני בוודאי יכול להוציא אותו החוצה, קודם כל לא ללחוץ על מרקשים לא נכונים, אני בוודאי יכול להוציא אותו החוצה מהסכום, ולקבל c כפול הסכום הזה. עכשיו, מה זה הסכום הזה? מה קורה פה? קודם כל אפשר לחשוב גיאומטרית, אני מחבר את כל אורכי הקטעים הקטנים, אני מקבל את כל אורך הקטע הגדול. אפשר גם ממש לפרק אותו ולראות שזה סכום טלסקופי, הרי יש פה x1 פחות x0 ועוד x2 פחות x1 וכן הלאה וכן הלאה, עד שמגיעים ל-xn פחות xn פחות 1, וואלה מי נשאר? רק xn ו-x0. ו-xn ו-x0 זה a ו-b. כלומר, ברגע שהפונקציה קבועה, אז טיפה טיפשי, אבל חובות, יש לנו דוגמה אחת בידיים, ברגע שהפונקציה היא קבועה, סכום רימן הוא גם קבוע. לא משנה איזה חלוקה תבחרו, ולא משנה איזה נקודות C תבחרו בחלוקה הזאת, תקבלו שסכום רימן שווה ל-S של A, C, סליחה, כפול B פחות A, שוב, xn זה b אצלנו וx0 זה a, ולכן גם אם הסכומים כולם קבועים, ברור שגם הגבול שלהם יהיה אותו דבר. גבול שלהם קיים. אבל זה תמיד יהיה. חילפת אותי קצת, זה תמיד אבל xi פחות x פחות 1, אז זה תמיד יהיה, לא? תמיד יהיה כאילו, נו, טור טלסקופי. לא, אבל שוב, זה נהיה טור טלסקופי רק כי יכולתי להגיד ש-fti זה c ולשים את ה-c בחוץ. אם יקוף FTI הייתי רושם X, לא יודע מה, TI. כבר לא יכול להוציא אותו החוצה. לא, אז איך אתה להוציא החוצה? אני מדבר על הדלטה של ה-X פחות XI. זה מה שאני אומר. אני יכול... מה? לא, כי יש שם את המכפלה בפונקציה, כאילו, ב-F של TI. כל אחד מהם, בדרך כלל, כשהפונקציה היא לא מתומתמת בפונקציה קבועה, מוכפל במשהו אחר, הם לא יבטלו ככה יפה אחד את השני. בפונקציה קבועה זה אכן מאוד פשוט. אכן, סכום שלנו כל הזמן, לא משנה מה P ולא משנה מה C, שווה ל-C כפול B פחות A, בתור משהו קבוע, גם הגבול נשאר אותו דבר, C כפול B פחות A, הגבול קיים, כן, הגבול של סכומי רימן קיים, ולכן זהו הפונקציה האינטגרבילית, אם כבר אז כבר, פונקציה הקבועה אינטגרבילית, אז הנה פונקציות ראשונות שמראים שהקבועות אינטגרבילית, זה פונקציות קבועות, ומתקיים שהאינטגרל של פונקציה קבועה, מה שאפשר לסמן בין a ל-b, c כפול dx, זה c כפול b פחות a, בלי השווה הזה פה כמובן. זו דוגמה כמובן מאוד פשוטה, ואנחנו נשתדל לא להשתמש בהגדרה היבשה, כדי לחשב דוגמאות מסובכות יותר, אבל עדיין היא ממחישה את מה שרצינו להמחיש, באמצעות הסכום של רימן ואז
חישוב גבול שלו, חישוב, חוץ הקבוע, אבל עדיין, ראינו למה שווה האינטגרל. שאלות על הדוגמה הזו, חברים. כן, יש לי שאלה קטנה, אלעד. אם ה-C הוא שלילי, אז כאילו פשוט שטח יוצא שלילי? כן, כמו שאמרנו, השטח שמתייחסים אליו הוא שטח שכאשר הוא נמצא מעל הפונקציה ומתחת לציר, המחשיב אותו כשטח שלילי. אוקיי. אלעד, רשמת מקודם שהגבול צריך להיות קיים ושווה. לא הבנתי את זה, כאילו, מה זה אומר? מה זה אומר שווה? לא, רשמנו את זה כשניסחנו את ההגדרה בלשון סדרות. כן, כשאנחנו מגדירים גבול של פונקציה באמצעות סדרות, אנחנו צריכים שכל סדרה, לא משנה איזו סדרה נציב, א' יהיה לגבול, ב' שיהיה אותו גבול. כן, אם סדרה אחת אני מציב בפונקציה הולכת לאחד, סדרה שנייה הולכת לשתיים, סך הכל הפונקציה עצמה אין. הבנתי אותך. אלא אתה יכול לחדד את הקשר בין אינטגרל מסוים ללא מסוים? הקשר זה מה, זה מה שאמרנו ביום שלישי, זה איך בפועל מחשבים אינטגרלים. זה משפט ניוטון-לייבניץ. אם האינטגרל הלא מסוים של F קטן זה F גדול, אז מה האינטגרל המסוים של F קטן? F גדול ב-B פחות F גדול ב-A. ככה נחשב אינטגרלים בבית ספר. ככה גם נחשב, אם נידרש בפועל לחשב אינטגרל, זה מה שנעשה. נמצא את ה-F הגדול, את הפונקציה הקדומה, שזה אינטגרל לא מסוים. ונציב בה את הגבול העליון, נציב בה את הגבול התחתון, B ו-A, ונחסר ביניהם. רגע, שנייה, סליחה. כשאני עושה אינטגרל לא מסוים, אני בעצם מוצא את הפונקציה הקדומה, שבה אני רק... נכון. ובה אני מציב בעצם, זה הגדרה של לא מסוים, או שתתקן אותי. לא, שוב, היה קצת נקוטה, אני אומר שוב, כמו שגם אמרנו ביום שלישי, זה בעצם הייתה הקדמה שלנו, מה ההבדל בין מסוים לבין לא מסוים. וגמרנו איפה יעשו כל אחד מהם, לא מסוים בתרגול, מסוים בעיקר בהרצאה. אינטגרל לא מסוים שואל את השאלה הבאה, יש לך פונקציה f קטן, איזה פונקציה תגזור תקבל את f קטן? לפונקציה הזאת אנחנו קוראים פונקציה קדומה, ושמים אותה בדרך כלל ב-f גדול. אינטגרל מסוים אומר משהו לכאורה אחר לגמרי, מה השטח בין הגרף של f לבין הציר? זה בכלל מחשב משהו גיאומטרי, שטח, זה בכלל מוצא פונקציה. אבל מה הקשר ביניהם? זה ה-F הגדול. מה זה? והקשר ביניהם, אז זה בעצם ה... הקשר ביניהם זה משפט, קראנו לו ניוטון-לייבניץ, זה המשפט שמאפשר לחשב את האינטגרל המסוים באמצעות ה-F הגדול. הבנתי, הבנתי עכשיו, תודה. כמובן, תחת תנאים מסוימים, שכשנגיע למשפט נראה אותם. בואו נעשה דוגמה למשהו שאין לו שטח, זה גם האמת כשחושבים את זה די פשוט, אז נתבונן, במה שנקרא פונקציית דיריכלה, יואן פטר גוסטב לז'אן דיריכלה, זה היה השם שלו. אפשר שאלה רגע על הסימון קודם? אהה. רשמת שם את הגימל הזאת, זה לא אמור להיות M שואף לאינסוף, כי דיברנו על... למדה. בגבול שם של האינטגרל של ה... אז זה למה זה למדה? אז שוב. הגבול הוא גבול כזה, של למדה שואף לאפס. אנחנו יודעים לנסח גבול של פונקציה גם בלשון סדרות, נכון? כן, אבל כשניסחת את זה, הגדרת לכל חלוקה ולכל בחירה, אז כאילו כבר הגדרת את זה בניסוח המילולי כבחירה של סדרות. אז שוב, אני יכול להתייחס אל גבול של פונקציה בשני אופנים. לחשב את הגבול של הפונקציה, f של x שואף כך וכך. ולהראות שלכל סדרה כשמציבים מקבלים אותו גבול. ויש שתי דרכים שונות לחשב גבול של פונקציה. סבבה. תודה. ואין כמובן שקולו, לאחת קראנו ריינה, לשנייה קראנו קושי, וזה היה בקורס הקודם. פונקציה דיריכלה זה הפונקציה, אפשר להגדיר אותה באלף דרכים, בסדר? הפונקציה הבאה זה אחד בכל מספר רציונלי, ואפס אחרת. כלומר, אפס בכל מספר שאיננו רציונלי. עכשיו, הפונקציה הזאת, כדי שנוכל לדבר על אינטגרבילית וזה, בואו נבחר איזשהו קטע, נגיד אפס אחד, בסדר? אבל זה לא כזה משנה, קטע A-B כלשהו. שיהיה לנו איזה קטע שנוכל לדבר בו על הסכום. עכשיו, אנחנו צריכים שזה יעבוד לכל חלוקה ולכל בחירה של נקודות עבור החלוקה. הרעיון הוא שלא משנה איזה חלוקה של קטע נבחר, בכל קטע קטן יש תמיד איבר
רציונלי, ואז ה-F שלו יהיה 1, ויש איבר אי-רציונלי, ואז האיבר שלו, יהיה, ה-F שלו, סליחה, יהיה 0. אז בוא שנייה נרשום את זה. לכל חלוקה P של הקטע, בוא נרשום את זה, אפשר להעתיק, אז חבל לרשום, נכון? זה המוטו שלנו. לכל חלוקה P, אפשר להסתכל על שתי בחירות שונות של נקודות. אפשר לבחור נקודות C ששייכות לקטע וכולן רציונליות. שוב פעם הטעות, אתה צריך להדליק את זה בלי סביב נוסחה. וכולן רציונליות. רציונליות. ואז מה יקרה אם נחשב את סכום רימן שלנו? כל ה-Fים יהיו שווים ל-1. כל ה-Fים יהיו שווים ל-1, כי הרי בחרנו נקודות רציונליות, שנייה נראית שכולם יוכלו לראות. ברגע שכל ה-Fים שווים ל-1, אני אשאר שוב פעם עם סכום, תכלס דומה לדוגמה הקודמת, טלסקופי שמתבטל כל האיברים חוץ מהראשון והאחרון, ואני מקבל B פחות A. מצד שני... לא חלקי 2? מה זה? B פחות A לא חלקי 2? פשוט B פחות A? B פחות A, כן, כמו קודם. כל האיברים בסכום מבטלים זה את זה, חוץ מהראשון והאחרון, שהם B פחות A. אבל בקטע הזה אין לך... הרי בין כל מספר, בין כל שני מספרים רציונליים, יש לך מספר אי-רציונלי. אז זה לא בעצם מחלק את זה בשתיים פשוט? לא. למה שיחלק בשתיים? זאת תהיה הנוסחה שלי. אני מסתכל על בחירת נקודות שכולן רציונליות, ואז ה-F שלהן, של כולן, שווה ל-1, אז יש לי פשוט הסכום הזה, שכבר ראינו שהוא שווה ל-B פחות A. מצד שני, אפשר לבחור נקודות, בוא נקרא להן D, ונחליף את השם של האות, במקום T, איזה אות הרבה אחרי T? RST, הלכתי S. S1 עד SN, כאשר ה-SI שייכות לקטע בין XI פחות 1 ל-XI, וכולן אי-רציונליות. הרי בכל קטע קטנצ'יק, לא משנה כמה הוא קטנצ'יק, תמיד אפשר לבחור נקודה רציונלית ונקודה אי-רציונלית, אז בהינתן כל חלוקה P, יש תמיד בחירה של נקודות שכולן רציונליות, ואז סכום הרימן שלהם שווה ל-B פחות A, ויש חלוקה, בחלוקה P, יש בחירה של נקודות שכולן אי-רציונליות, ואז למה שווה סכום רימן שלהם שווה ל-0. כי ה-F שלהם, בגלל שהן אי-רציונליות, שווה ל-0, אז הסכום פה עם D, זה הסכום שבו הנקודות נקראות S ולא T, וזה כפול 0, וזה 0. עכשיו, אם ניקח סדרת חלוקות, בסדר? ובחירת נקודות כל הזמן רציונלית, זה ישאף ל-B פחות A. ואם ניקח סדרת חלוקות שהבחירה של הנקודות היא כל הזמן אי-רציונלית, אנחנו נקבל 0. יש לנו פה שני תתי גבולות, כן? גבולות חלקיים במרכאות שונים, ולכן הגבול עצמו, אם יש אתכם באופן כללי, הסכום רימן, כשפרמטר החלוקה שואף ל-0, לאן שואף? לא שואף לכלום. יש כאלה ששואפים ל-B פחות A, יש כאלה ששואפים ל-0, מן הסתם אפשר לבחור גם אחרת, חלק רציונלי, חלק אי-רציונלי, זה שואף לעוד דברים. אבל מספיק לי שיש לי שני גבולות שונים, וכבר הגבול עצמו לא קיים. ולכן, אפשר להצביע, כן, להצביע על סדרת חלוקות PM. נעשה פי גדול. PM, שבה, כן, כמובן, הפרמטר צריך לשאוף ל-0, הלמדה שואף ל-0, ש...
שבה סכום רימן מקיים שהגבול שלו הוא b פחות a, אם אני נתיק את זה מפה, מה אני אפשר להתיק, למה נכתוב? לא, זה כי הפונקציה לא רציפה, זה למה? לא, לא חייב. אנחנו ננסח משפטים, אל תדאגו, לא רק היום ולא רק בשבוע הבא, אבל כאילו בשבוע הבא, יש לנו כמה שיעורים על אינטגרביליות וכל הנושא של אינטגרלים, כמה משפטים שמבטיחים מתי פונקציה אינטגרבילית, פונקציה יכולה להיות לא רציפה ועדיין אינטגרבילית, פה זה יהיה, אם כולן רציונליות, b פחות a, ומצד שני, אפשר להצביע על סדרת חלוקות כזו, שבה הגבול של סכום רימן יהיה אפס, פשוט כי אני בוחר כל הזמן את הבחירה של הנקודות C להיות אי-רציונליות, שוב, זה אמור לעבוד לכל בחירה. ברגע שקיימת בחירה שבה זה ככה, וקיימת בחירה שבה זה אחרת, זה לא עובד לכל בחירה, לכן הגבול עצמו לא קיים, משמע שהפונקציה המוזרה הזאת לא אינטגרבילית. למה כתבת שהגבול הוא בי פחות אי? זה מה שיצא לי כשאני בוחר רציונלי. מה הנימוק לזה שהגבול לא קיים? יש לך סדרה אחת שאתה מציב והיא שואפת למקום אחד, סדרה אחרת שאתה מציב שואפת למקום אחר. כדי שהגבול יהיה קיים, כל הסדרות צריכות לשאוף לאותו מקום. עוד מהקורס הקודם, ככה הגדרנו גבול של פונקציה. התתי סדרות, לא הסדרות. כאילו, אם הסדרה עצמה שואפת לגבול, אז יש לה גבול. אבל שוב, זה לא סדרה. זה גבול של פונקציה. איך הגדרנו גבול של פונקציה? באמצעות כל הגבולות של הסדרות. הבנתי. זה הדרך היחידה בעצם להוכיח? זה מה? זה הדרך היחידה להוכיח שפונקציה לא אינטגרבילית, או שכאילו יש עוד דרכים? אז שוב, יהיה לנו משפטים, כמו שאמרתי, שנסו להסביר, בלי לעבוד עם הסכומים האלה, מתי פונקציה אינטגרבילית ומתי היא לא, והם ייתנו תמונה די מלאה. בסדר? אבל הוכחה תאורה, פרופר, מתמטית, זה גם ככה. לא מסכים. כאילו, מה זה מתמטית, תאורה, פרופר? אני שואל, אז אני לא מציב, אני שאל. אז אני אומר, למה, סתם, של הדוגמה, אם אנחנו כל משהו אינטגרל לנגזרת, למה הפונקציה היא בחזקת x ועוד לן x היא גזירה? אני לא גוזר אותה ידנית, אני הוכחתי שהיא בחזקת x גזירה ושלן x גזירה ושסכום של גזירות הוא גם גזיר. המשפטים שאנחנו מנסחים נותנים לנו תמונת מצב בדרך כלל די טובה בלי לעבוד ידנית אחד אחד. כן? בנגזרת, כמו שכבר אמרנו, זה היה מאוד פשוט, כל פונקציה אני יודע אם היא גזירה או לא. ולא כמו זה, גם אם היא גזירה אני יודע לגזור אותה. באינטגרלים אמרנו זה מעט יותר מורכב, אבל עדיין יהיה לנו מספיק משפטים שיתנו לנו תמונה די טובה של אילו פונקציות הן אינטגרביליות ואילו פונקציות הן לא. בוודאי שלא נרצה לעבוד עם הסכומים האלה, אני חושב שזו הפעם הראשונה והאחרונה שבה לקחנו פונקציה מפורשת וחישבנו ידנית את הגבולות של סכומי רימן שלה. תודה לאל שכך. אלה. אחד אחד. מתן תתחיל לדברים. לא, תתחיל. בשתי הדוגמאות שנתת, זה כאילו כל החלוקות גם ככה היה להם את אותו שטח. זאת אומרת שהגבול של הסדרות של החלוקות לא היה באמת מעניין. אבל יש גם דוגמה אחרת שהגבול כן מעניין, שיש לנו דרך לחשב אותו עם רימן כאילו? שבה אפשר לחשב את זה ידנית ככה בפשטות? אני לא אעשה אחר כזאת פה. אפשר לנסות עם fx שווה x, אם בא לכם. לראות אם אתם צריכים לחשב גבול כזה. אלעד, כן. צריך באינטגרלים כמו בנגזרות איזושהי דרישה לרציפות או משהו כזה? או ש... אז שוב, כרגע אין לנו כלום, יהיו לנו משפטים, כמו שאמרת. אוקיי, תודה. אלעד, זה מתקשר לשאלה שעדי הרגע שאלה, שזה קצת משהו שהוא... כאילו אני מסתכל על הפונקציה שהגדרת לנו, אחד שזה רציונלי ואפס שזה אי-רציונלי, ואני מנסה לחשוב בראש איך זה ייראה, וזה באמת פונקציה שהיא כאילו קופצת. 0-1, 0-1, נכון? קשה לצייר כאילו... אותה באמת. לא, נכון, אבל בגדול... אותו היא... צפופות מדי מכדי לצייר אותה. נכון, אבל בגדול זה יהיה כאילו מלא קפיצות. ואז אני אומר לעצמי, איך אפשר לחשב שטח של צורה שהיא לא צורה שלמה כאילו? אתה מבין מה אני אומר? וזה למה חשבתי שהשטח לא קיים. כן, אתה מסכים איתי שיש נגיד רק קפיצה אחת? אז זה שני מלבנים, נכון? נכון. מה שלא שני מלבנים אנחנו יודעים למצוא?
הבנתי אותך. ומן הסתם, אם יש שתי קפיצות, זה שלושה מלבנים. ואם יש אין קפיצות, אז אין פחות אחד מלבנים. אז בינינו, אין לו משפטים אחרי זה. מספר כזה סופי של קפיצות, כנראה לא מפריע. אוקיי, תודה. אלעד? כן. אם הגבול, נגיד, יוצא לי, יכול להיות שהגבול יצא אין סוף? כאילו, יש דבר כזה? אם אנחנו בוחרים פונקציה, נגיד, לא חסומה, 1 חלקי X, משהו כזה, אולי באמת השטח אפשר עכשיו להבקיע על אינסופים. ואז במקרה הזה אנחנו יכולים להגיד שזה כן קיים, או שזה היה כמו... אנחנו נגיד שלא, אנחנו גם תכף נדבר על סכומי דרבוב, זה יתקשר לנקודה הזאת, אבל אחרי שנגיד שלא, אנחנו גם ננסה לחשב דברים כאלה, שהפונקציה לא חסומה, או על קטע אינסופי, כי אנחנו יודעים כבר מהקורס הקודם, שגם אם דברים שואפים לאינסוף, זה לא אומר שהם לא מתכנסים למשהו. יכול להיות שאומנם הפונקציה ככה לא חסומה, אבל השטח שחסום מתחתיה הולך וקטן וכן מתכנס למשהו סופי. אנחנו נדבר על זה, אבל אחרי שנסיים נדבר על המקרה שבו הפונקציה חסומה. תודה. אלעד, אתה יכול לחדד מה זה אומר שאין שטח כאילו? מה זה? אתה יכול לחדד מה זה אומר שאין שטח? מה זה בפועל כאילו מה זה אומר? אז שוב, א' אמרנו עכשיו, יכול להיות ששטח הוא אין סופי, אבל זה לא מה שקורה פה. מה שקורה פה זה שממש אין שטח. כאילו, מה זה שטח, אם אנחנו נשים לתת הגדרה על המושג שהוא מאוד אינטואיטיבי? אני הייתי אומר אינטואיטיבי, איזשהו, כן, כמה תחום קלו בין קווים, נכון? משהו כזה. נשמע לי הגדרה, כאילו, לא הגדרה פורמלית, אבל מסביר אינטואיטיבית מה זה שטח. כמה תחום, יחידות, סנטימטר, מטר רבוע, לא משנה מה, קלו בין קווים מוגדרים. הפונקציה הזאת, כמו שגם אמרו, היא לא קווים מוגדרים. כאילו זה לא שיש פה כמו הפונקציה הקבועה או x או x בריבוע, איזשהו קו, ומה קורה מתחתיו. אי אפשר בכלל לצייר את הפונקציה הזאת. כן, אם יש צורה שאתה בכלל לא יכול לצייר אותה, אז כנראה שגם שטח אין. יש עוד שאלות, חברים? כן, אם השטח הוא 0, אז אני אצפה מהאינטגרל להחזיר 0, מה, כאילו, חישוב הזה? כן. ולמה פה נגיד השטח הוא לא 0? כי אם אין שטח, זה לא אומר... שטח כאילו הוא אפס? לא, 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 לא. שטח אפס, מה אפס? זה מספר אז... נחמד מאוד. אצלנו יותר מזה. גם מספר שלילי יכול להיות שטח, כמו שאמרנו. זה אין בעיה. הבעיה היא שמושג השטח לפונקציות בכלל לא מוגדר. אתה לא יכול בכלל לצייר את הדבר הזה. למה הוא לא מוגדר? זה השטח הקלו בין גרף הפונקציה לציר. אז זהו, אבל מה הפונקציה? אם אין לי אפילו יחידה אחת של ה... אין לי אפילו כאילו כלום שבין בין הגרף לבין ה... ציור, מה הגרף? אין גרף. מה הגרף של הפונקציה הזאת? יש איזשהו ציור, קווים כאלה, כאילו אי אפשר לצייר את זה, אבל אפשר להבין את זה. זה לא באמת קווים. זה לא באמת קווים. אתה מצייר את הגרף fx שווה x, אתה עובר על כל הממשיים, זה לא מה שקורה פה. הדבר הזה אי אפשר לצייר. למה אי אפשר לצייר? הוא מוגדר. אחד ש-x רציונלי ו-x רציונלי. הוא מוגדר בכיף, הנה, אני רואה אותו מול העיניים שלי, את ההגדרה שלו. זה שהוא מוגדר לא אומר שאפשר לצייר אותו. למה אי אפשר לצייר קווים אנכיים פשוט? קודם כל, אם כבר זה היה קווים אופקיים, כן? קווים, כן. ואפס. אבל זה לא מה שציור. כשאתה מצייר קו בגרף של פונקציה, עוד מבית הספר, למשל, אמרתי, f של x שווה x, אתה עובר על כל המספרים הממשיים. זה מה שמתאר קו כשאנחנו מציירים. זה לא שני קווים. fx שווה 1 זה קו 1, ו-fx שווה 0 זה קו אחר. כאילו, זה נקודות כאלה. קבקובים כאלה. אתה לא יכול לצייר אינסוף נקודות והן צפופות בלי שאתה יכול להבדיל ביניהן. זה פונקציה שאי אפשר אבל זה מוגדר הרי, לא? כאילו מה, זה לא מוגדר, זה מוגדר, יש לי פה הגדרה. נכון, זה שאתה יכול לרשום ביטוי מתמטי מוגדר יפה מאוד, זה לא מה שאתה יכול לצייר אותו. אם אני לא יכול לצייר, אז כאילו נגמר הסיפור. זה כבר הגדרה לא מתמטית בכלל, כאילו, אני לא יכול לצייר, לא יודע מה, ציור את המונליזה. זה לא אומר של הציור של המונליזה. זה התשובה שאתה עונה לי פשוט, אז אני מנסה לקחת את זה ל... כאילו ל... זה מה שאני אומר, לפונקציה הזאת אין גבול לסכומי רימה, האינטגרל שלה לא מוגדר. אי אפשר לחשב את השטח כי אין כזה מתחת לגרף פונקציה. עכשיו, אין כזה זה לא שווה אפס. שווה אפס זה סוכר. חייתי שגם השטח יהיה שלילי, כמו שהגדרנו. אתה אומר לי, בוא נצייר את הפונקציה, ואיך אי אפשר לצייר את הפונקציה, אחי? זה פונקציה שאי אפשר לצייר. טוב, אוקיי. אין מה לעשות. לד, אפשר שאלה? כן. אני רוצה רק לחדד את ההבנה, פשוט הבנתי שהלמדה בהגדרה הראשונה של סכום רימן צריכה לשאוף לאפס, שזה הקטע כאילו הכי ארוך. אבל כאילו לא נופל לי הסימון בהגדרה השנייה, מה אנחנו משאיפים לאפס? אנחנו מתייחסים כאילו על קבוצת החלוקות, על כל החלוקות האפשריות, ו,
ומסתכלים על השאיפה שלהם לאפס, או על כל חלוקה בעצמה? לא, אנחנו לוקחים מה שגם רשמנו מקודם. סדרת חלוקות, כמו למשל הדוגמה הזאת, ובסדרת החלוקות הזאת, כאשר האינדקס, נסמן אותו באות M, גדל והולך, הלמדה שואף לאפס, נכון? זה אומר כאילו לכל... עכשיו, צריך לעבוד לכל סדרת חלוקות. כמו ההגדרה של פונקציה. צריך לעבוד לכל סדרה. תודה. ילד, אבל למה זה מבטיח לך, פה בדוגמה הזאת זה עובד, שאם M שואף לאינסוף, אז באמת למדה של, של PM ישאף לאפס, אבל למה תמיד זה מבטיח את זה? לא, זה לא מבטיח. כי זה דוגמה ספציפית של 1 חלקי M. אז שוב, מכיוון שאנחנו רוצים את הגבול של למדה P שואף לאפס, אנחנו מלכתחילה מסתכלים על סדרות, סדרות של חלוקות שבהן הלמדה שואף לאפס. אם אני רוצה גבול של למדה שואף לאפס, אני לא אקח גבול סדרות של למדה שלהם שואף לשתיים. אז אני אבנה סדרה בהתאם, שככל ש-M שואף לאינסוף, אז הלמדה של PM ישאף לאפס, כאילו ככה אני בוחר את זה? כן, עכשיו שוב, זה ביתרון אמור להיות, אם אתה רוצה להוכיח לפי זה, צריך להראות שזה עובד לכל סדרה. כמו שכבר אמרנו כמה פעמים, אנחנו נוכיח, בזמן הקרוב, משפטים שאפשרו לי לומר שפונקציה אינטגרבילית, בלי לעבוד עם הסכומים האלה. אוקיי, תודה. יש עוד שאלות, חברים? עכשיו... רימן, הוא אמר, אתה צריך שזה יעבוד לכל נקודה. הגיוני. וזה באמת, לכל בחירה של נקודה בתוך כל חלוקה, המלבנים כולם הולכים לאותו מקום, אי אפשר לומר שזה לא השטח. כל קירוב של מלבנים שתבחר תקרב לאותו מקום, זה באמת הפונקציה האינטגרבילית, וזה השטח שלה. לאן המלבנים האלה שולטים? ברבו, עכשיו אנחנו נדבר על הגישה שלו, אמר משהו מעט שונה. משהו שטיפה יותר קל. לא קל. יותר קל מרימן לחשב את הסכומים שלו, אבל אי אפשר להרוויח בלי לשלם מחיר. אנחנו מתמטיקאים כבר יותר מסמסטר יודעים שאופטימיות זה לא משהו שנפוץ פה. אנחנו תוך כדי העבודה עם דרבו נראה מה צריך לשלם כשהם משתמשים בדרבו. אז סכומי דרבו, ז'אן גסטון דרבו, כל הצרפתים, סתם רימן הוא גרמני. הגישה שלו היא מאוד דומה לגישה של רימן, הוא פשוט אמר, במקום להגיד שאתה עובד עם כל הנקודות, תבחר נקודות ספציפיות. איזה נקודות? אז תכף משנייה נרשום את זה. אז נתבונן בפונקציה F, שהיא חסומה בקטע AB. אחרי שנרשום את ההגדרה, נבין מה הבעיה שהיא לא חסומה. אנחנו שוב, אנחנו רוצים לנסות להגיע לשטח, לתת איזושהי הגדרה מתמטית פורמלית של השטח שנמצא בין F לבין הציר. שוב, נקרב אותו בעזרת מלבנים. שוב, ניקח איזושהי חלוקה של הקטע, נעתיק את זה, עכשיו בא ההבדל בין רימן לבין דרבו. עכשיו אנחנו אומרים את הדבר הבא, בניגוד לרימן לא נבחר איזשהו אוסף נקודות C של נקודה נמצאת בכל קטע, אלא נתבונן בשני הסכומים הבאים, נרצת שנראה את זה, בואו נסיון את זה עם קו עליון והסימון המקובל, לא עם זה, שנייה, צריך לעשות overline, כן. סכום עם קו למעלה של הפונקציה F עם החלוקה P, אפשר לסמן את זה ככה אם רוצים. אנחנו אז עושים סכום I רץ מ-1 עד N כפול אורך הקטע שאנחנו מסמנים בדלטה XI בדרך כלל, כמו שכבר אמרנו,
כפול מה? אתה יודע, בוא נסמן xi פחות זה כמו קודם, לא? כאילו מי שמע כמה, חוסר לי שהוא רשם דלטה. xi פחות 1, הפוך. xi פחות 1. אם רשמתי הפוך מקודם, אני מתעצב. עכשיו איזה הקצה הימני פחות הקצה השמאלי, רשם, משום אני מרגיש שרשמתי הפוך, נכון? לא, רשמתי בסדר. למה אני... רשמתי בסדר, משום מה, חשבתי שלא רשמתי בסדר. עכשיו, במה אני מכפיל אותו? רימן אמר, תבחר נקודה, ואז תחשב את הגובה שלה, את ה-F שלה, ותכפיל ב-F שלה. דרבו אומר לו, אתה יכול להכפיל בסופרימום של הפונקציה, מה נקרא חסם עליון, בקטע הקטן, כן, הסופרימום שרץ על כל ה-X'ים ששייכים לקטע, XI פחות 1, של FX, ו... ברבו אומר, מצד שני, אתה גם יכול להסתכל על הסכום שבו אתה בוחר את האינפימום. כלומר, במקום לבחור את הנקודה, במחאות רנדומלית, כל נקודה T בתוך הקטע, ברבו אומר, תשמע, תסתכל על שני סוגים של מלבנים. מצד אחד, מלבן שבו אתה בוחר את הערך אינטואיטיבית הכי גדול בקטע, אינטואיטיבית כי זה סוג, זה לא מקסימום, ומצד שני, תבחר, אני רוצה שזה יצא מתחת, כן. סכום שבו אתה לוקח את הערך הכי קטן, כן, אז הסכומים נקראים סכום דרבו עליון וסכום דרבו תחתון. שנייה נשום בעברית למה שאמרנו על מה מגדיר אותם. אלעד, אבל אם אין סופרמומו יפים. בגלל זה אני צריך שתהיה חסומה. אה, נכון. S נקרא סכום דרבו. עליון, כמובן של F בקטע AB עם החלוקה P, צריך להריב על זה, S למטה נקרא סכום דרבו תחתון. רגע, זה בעברית. אם היא לא חסומה, אז כאילו אין בכלל אינטגרל, נכון? מה זה? אם היא לא חסומה, אז לנו בכלל אינטגרל, נכון? אז זהו, זה בדיוק מה ששאלו מקודם ואמרתי שמצד אחד, לפי ההגדרה הזאת, לא יהיה לא יהיה סכום כאילו, ואז עוד מעט, למה זה לא משמע שאני רוצה? ואז לא נגיע לאינטגרל. מצד שני, זה שהפונקציה לא חסומה, אז בסדר, אז כאילו יש אינסוף, השטח כאילו אולי מתכנס בכל זאת, זה שיש שאיפה לאינסוף, או כאילו זה מהקורס הקודם, לא אומר שהשטח מתבדל, שיש גם אינסוף שטח. אולי יש שאיפה לאינסוף, אבל משהו מאוד מהיר. ואז סך הכל השטח הוא כן סופי. ככל שמתקדמים, מתווסף עוד ועוד שטח, אבל משהו מינור. לא משנה את העובדה שהשטח בסך הכל מתכנס למספר הסופי. אנחנו נדבר גם על הנקודה הזאת, על מה עושים כשהפונקציה לא חסומה, ואם כבר אז כבר, על מה עושים כשהקטע הוא לא קטע. אלא נגיד, מ-0 עד אינסוף. יש שטח אולי, מה, הפונקציה שואלת יורדת, שואלת ל-0. אולי יש שטח. בסך הכל משהו שמתכנס למספר סופי. אנחנו נדבר על זה, אבל זה כבר כנראה יהיה אחרי 0. אז זה נקרא סכום דרבו תחתון. נדע, אבל הגבול שלהם צריך להיות אותו דבר, נכון? כבר נגיד מה אנחנו עושים איתם בשביל שיהיה אינטגרבילי, אבל מן הסתם את אומרת, המלבנים מלמעלה ומלמטה צריכים להגיע לאותו מקום, אז נכון? מה שאני רק רוצה לומר, שוב בעברית, במה אנחנו בפועל עושים, אז בסכום דרבו העליון, במקום במרכאות סתם נקודה TI בקטע בין XI פחות 1 לבין XI, אנחנו בוחרים אנחנו בוחרים את הערך הסופרימום של הפונקציה בקטע. אלעד, מה הסיבה שאתה משתמש בסופרימום ולא אומר מקסימום? כי יכול להיות שאין כזה, יכול להיות שהפונקציה לא רציפה, נכון? הפוך, בניקס. וזה שזה לא רציף, זה לא מפריע לנו בכלל לדבר על שטח שזה לא רציף? לא, כמו שגם שנדב שם מקודם אמרנו, יש לך נגיד מלבן בגובה 1, ואז קופץ מלבן בגובה 2. שני מלבנים, אני יודע מה השטח שלהם סך. לא, אז אני אגיד לך, אני הייתי אומר שהשטח בורח, כאילו, אתה יודע, דרך החור שם בין המלבנים. כמו שחושב את דלת והחור של המזגן בורח. לא, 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 אתה רוצה לסך הכל את השטח מתחת לגרף. הגרף נגיד, פה זה 1 ופה הוא 2. מה קורה, מתחת לגרף יש שני מלבנים, שאני יודע מה השטח שלהם. אי רציפות לא מפריע לי לאינטגרל. זה דרך אגב, זה אחד המפתחות ללמה אינטגרל הרבה יותר מסובך מנגזרת. מעבר לאינטואיציה הגיאומטרית, עזבו, עכשיו חוזר למתמטיקה עצמה. כדי להיות גזירה,
פונקציה צריכה לעשות משהו מאוד אקסקלוסיבי. כן, אפילו רציפה זה לא מספיק. אז לא פלא שהביצועים שנגזרת כאלה טובים. היא מראש לוקחת את התלמידים המצטיינים ביותר של בית ספר פונקציות. שלשיהיה לי זה אינטגרל, רציפות זה בכלל לא חשוב. אולי אני גם נסח משפט שאפילו אם יש אינסוף נקודות אי רציפות, עדיין יכול להיות שיהיה אינטגרל. היא לוקחת את כל התלמידים האינטגרביליות הפחות טובים של בית ספר, לא קשה להתקבל למגמת אינטגרביליות, ולכן יש כאלה שלי קצת קשה לעבוד איתם. אז זה מוזר, אבל את הפונקציה הקדומה, אתה צריך לגזור את הפונקציה הקדומה כדי להגיע לאינטגרל, ואז אתה חייב שתגזירה. לא, לא, לא. אני צריך לחשב את השטח. יש לי משפט שאם תנאים מסוימים מתקיימים, שעוד לא אמרנו מהו ולא אמרנו מהם, אז אפשר לחשב את השטח עם פונקציה קדומה. אני לא חייב פונקציה קדומה בשביל לחשב את השטח. לרגע לא אמרתי בחישוב עם רימה, שאפילו יותר קשה מדרבו, לא אמרתי פה מה הפונקציה הקדומה של C. זה לא רשום פה בכלל. המשפט שננסח בהמשך והשתמשנו בו לכל אורך שעות בית הספר שלנו, ניוטון לייבניץ, אחרי תנאים מסוימים שמתקיימים, אם יש פונקציה קדומה אפשר לחשב איתה את האינטגרל, אבל היא לא דרישה הכרחית או קריטית לחישוב הזה. השטח הוא משהו שעומד בפני עצמו, פונקציה קדומה הוא משהו אחר שעומד גם בפני עצמו, ואם תנאים מסוימים מתקיימים אפשר לקשר ביניהם, כמו שנעשה כשנגיע למשפט הזה. אבל אין שום קשר בשבילכם כאילו בפועל להגיד אין לי קדומה אז אין לי שטח או משהו. זה ממש לא נכון. אז דרבו אומר, אנחנו בוחרים את הסופרים של הפונקציה בקטע I, מצד אחד, זהו במרכאות רק סופרימום, ולא מקסימום, כי אף אחד לא הבטיח שהפונקציה רציפה. מצד שני, הפונקציה חסומה, ולכן יש סופרימום כזה. לכן באמת הם מבינים שאם הפונקציה הייתה לא חסומה, אז היה לנו בעיה להגדיר את דרבו, ואמרנו גם שהתייחס לבעיה הזו, כנראה כבר אחרי פסח ונתם ללוז. באופן דומה, בסכום דרבו התחתון, אנחנו לוקחים את האינפימום. בואו נעתיק את זה, רק נרשום אינפימום במקום סופרו. מן הסתם, אם פונקציה רציפה, אתם במקום סופרו יכול לרשום מקסימום, במקום אינפימום לרשום מינימום, וזה בסדר. אבל בהגדרה היבשה, מה אני אעשה? לא חייב להיות כאן. אף אחד לא אמר שהפונקציה היא רציפה. אז דרבו בעצם הולך בגישה מעט שונה. דרבו אומר, תבנה שני סכומים יותר מסוימים, במרכאות, יותר ספציפיים, מהסכום של רימן שאמר, הלאה בבאללה, תיקח כל נקודה, הלאה יהיה בסדר, ושוב, הדרה של דרבו היא באמת יחסית הגיונית יותר, כאילו של רימן יותר הגיונית. אני רוצה שכל בחירה של נקודות, בלי הגבלה בעצם, תתכנס לאותו מקום. אנחנו נראה בהמשך, כנראה כבר בפעם הבאה, למה הבחירה של רימן, של דרבו, סליחה, רק המקסימום, או יותר נכון הסופרום מצד אחד, ורק המינימום, יותר נכון האינפימום, מצד שני, עדיין איכשהו מקודדים בתוכם את כל הבחירות של מלבנים שאפשר, ואז באמת, אם קורה איזשהו תנאי, כמו שבתחילו להגיד, צריכים להיות שווים, תכף נדבר על זה. מה בדיוק אמור לקרות כדי שהפונקציה תהיה אינטגרבילית לפי ההגדרה של הסכומים האלו של דרבו, אז באמת היא תהיה אינטגרבילית ואין לה אינטגרל. אבל דרבו כאילו מצד אחד הולך על משהו יותר פשוט, רק סופרימום ורק אינפימום, בלי כל הבחירות האפשריות שרימן לוקח לו בחשבון, ולכן מצד שני העבודה להוכיח איתו דברים יהיה קצת יותר, ידרוש יותר עבודה. כאילו אם אני יודע שמשהו עובד לפי רימן, זה סוף פסוק, כל הבחירות האפשרות של נקודות, בלה בלה בלה, תנו לי מה שאני רוצה. זה שאני יודע שזה עובד רק לסוף ורק לאינף, למה זה אומר שזה עובד לכולם? יכול לרשום פה כל מיני טענות, יהיו פה קצת אי שוויונים, קצת סנדוויץ'ים, הכי גדול והכי קטן, איכשהו מגיע לאותו מקום, אבל ההגדרה הזאת היא מצד אחד יותר קל לעבוד איתה, היא לא אומרת לכל, מצד שני היא נותנת פחות, כן, זה כמו הילוך גבוה יותר באופניים. אנחנו צריכים איכשהו לעשות את הקשר הזה בין שתי ההגדרות, מן הסתם גם לתת תוך כדי כמה טענות נפרדות ומשפטים על הסיפור הזה של סכומי דרבו, כדי שבעצם נוכל לקשר ולעשות את הקישור הזה ביניהם לבין סכומי רימן, אבל באיזשהו שלב באמת יהיה לנו את הקישור הזה ונוכל להשתמש בו כמו שצריך. אלעד, אפשר שאלה קטנה? כן. אמרת מקודם, דיברת על נגזרות ואמרת שיש דרישה שהיא כאילו הרבה יותר מגבילה, כביכול רציפות וזה.
אבל פה דרבו כאילו נותן הקבלה שהיא גם גדולה מאוד, להגיד שרק הפונקציות החסומות. אין הרבה המון טוב, כאלה, מה? כאילו כמו... אבל פונקציה, כל פונקציה רציפה, היא בהכרח חסומה בקטע סגור, נכון? זה משפט ויילר שלוס. כן, אבל אם אתה מתבונן בקטע סגור, אז היא תמיד תהיה חסומה הרי. אז כאילו מה... אז זה מה שאני אומר. הדריש, כאילו גזירה, גזירות, זה יותר אקסקלוסיבי מרציפות, ורציפות זה יותר אקסקלוסיבי מחסומה. כדי שפונקציה תהיה גזירה, צריך משהו הרבה יותר חזק מסתם חסומה. פונקציה שלא עומדת בדרישות של גזירה, אז טוב, אין לה נגזרת. לעומת זאת, את ההגדרה של אינטגרל, אני מתחיל מחסומה, שזו דרישה הרבה יותר פחותה. הרבה יותר פונקציות תקיימנה את זה. ולכן, מכיוון שאנחנו רוצים לדעת לתקוף, הרבה יותר פונקציות, והרבה הרבה יותר פונקציות מוזרות, כי עכשיו לא חייב להיות גזיר, לא חייב להיות רציף, ובשלום ולהתראות לפונקציה של בית ספר, העבודה עם אינטגרל היא יותר מאומצת. הבנתי, אז לפי דרבו מספיק לי להתבונן בחסימות שהיא מיקית הסגור, כאילו. כן, אבל עוד לא הגדרנו מה דרבו רוצה מהסכומים האלה, כי הרי גם פונקציה דיריכלה שראינו מקודם שהיא לא אינטגרבילית, היא חסומה. חסומה זה לא מספיק, אבל זה ברירת המחדל שלי. לפני שאני הבנתי. מתחיל ובודק, מה התנאי הנוסף על הסכומים שעכשיו הגדרנו, כדי שהפונקציה תהיה אינטגרבילית. אלעד, כן. לגבי הסופרימום ולא המקסימום, אני רציתי להבין רק את את הרעיון. אתה לא מתייחס לסופרימום כמקסימום, כי לא בהכרח שיהיה אפשרות להשוות בין חלקים של הפונקציה בקטע סגור? כי יכול להיות שהפונקציה פשוט לא רציפה, בסדר? ואז היא לא מוגדרת, ואז אתה לא יכול להשוות כאילו זה גדול מזה. ואז אפילו בלי... ברמת הדוגמאות שמראינו בקורס הקודם, יש כאילו פונקציות שיש להן סופרימום, ובגלל שהן לא רציפות, אז לא יהיה להן ממש מקסימום, לא יקבלו אותו, כן? למשל, פונקציה, לא יודע מה, ששואפת ל-2, ואז פתאום שווה ל-1. יש איזו קפיצה כזאת. אז בגלל שהיא רק שואפת ל-2, הוא לא המקסימום. אבל הוא כן הסופרימום, יכול לקרוא לך כמה שאני רוצה. בגלל זה, ההגדרה הפורמלית, אין מה לעשות, אנחנו עובדים פה, אמרנו דברים קצת זה, דורשים איתנו לדקדק במובן הזה, ולא לרשום מקס ומין, אלא סוג ומין. יש איזה עוד שאלות, חברים? כן. כן. בסופו של דבר, סכומי רימן הם בעצם בין שני האינטגרלים האלה, נכון? בין שני הסכומים האלה. כן. עכשיו, זה בעצם אומר שאם יש לי... גבול כאילו לשני אלה שהוא שווה, אז גם לפי רימן יהיה לי אינטגרל. השאלה שלי זה אם לפי... כן, ואז השאלה שלי אם לפי רימן יש לי אינטגרל, אם היא אינטגרלית לפי רימן, אז היא אינטגרלית גם לפי דרבו. כי זה כאילו לא באמת מתיישב, כי זה ביניהם. אנחנו נוכיח את זה. אנחנו נוכיח שפונקציה אינטגרבילית ככה. שזה כן? שזה נכון? אם ורק אם היא ככה, כן. אוקיי, תודה. אז עכשיו... שנייה, עכשיו היא אמרה ששתית אותי. אם אתה מראה שפונקציה אינטגרבילית על ידי דרבו או רימן או על כל דרך אחרת, אינטגרבילית נקודה, על כל דרך שתבדוק. לא, אבל בכלל עוד לא אמרתי מה אני רוצה מסכומי דרבו. אני יכול להגיד שמה שהגדרנו עכשיו על אינטגרבילית, זה אינטגרבילית במובן של רימן, ומה שנגדיר כעת על הדרבו, זה תהיה אינטגרבילית במובן של דרבו, ואולי זה לא אותו דבר. אנחנו נגדיר מה זה אינטגרבילית לפי דרבו, ואז נסביר למה זה כן. נסח את זה אפילו אחרת. אמרתי שהרימן זה אינטגרבילית סתם. נגדיר מה התנאי שאני רוצה על דרבו, ונראה למה זה אם ורק אם היא אינטגרבילית. יש מושגים אחרים של אינטגרביליות, למשל של לבג, אנרי לבג, עוד צרפתי, שזה לא כמו רימן. יש פונקציות של אינטגרביליות לבג, ולא אינטגרביליות רימן. אתם לא צריכים להתקל בזה במהלך התואר שלכם, אבל תקעים מסכנים צריכים להתקל. מה זה אומר אינטגרביליות? מה זה המילה הזאת? זה אומר שאפשר לעשות אינטגרל? זה אומר שיש מתחת לגרף שטח, שאפשר לחשב. עכשיו, אז אם יש שטח, אז... אבל כאילו אם אתה אומר אינטגרבילית זה שיש את השטח, שיש שטח, אז אם תהיה, כאילו אם יש שטח מתחת לפי שיטה אחת, אז למה שלא יהיה את השטח לפי שיטה שנייה? כאילו בסך הכל זה פונקציה שיש לאינטגרל. בכלל לא אמרתי מה השיטה השנייה. אבל זה משנה? כן, בגלל זה אני כאילו שואלת, זה משנה מה השיטה? היא לא תהיה... במקרה שלנו בין רימן לדרבו, זה לא משנה. במקרה שאנחנו לא נתקלים בו בקורס, בין רימן למשל לבג,
ההגדרות שלהם של אינטגרביליות הן שונות, וזה משנה. זה לא כזה מובן מאליו, המושג של אינטגרביליות, בגלל זה הוא דורש, כמו שראינו כבר, הרבה יותר מאמץ. אז מה בעצם אנחנו רוצים עכשיו להתחיל להגיד לנו, אינטואיטיבית, מהסכומים האלה של דרבו? אנחנו רואים שהסכום העליון תמיד יותר גדול מהשטח האמיתי, נכון? הרי המלבנים הם תמיד כאלה שהגובה שלהם הוא הסופרמום בכל קטע. והסכום התחתון תמיד קטן יותר מה, במרכאות, שטח האמיתי. כי אנחנו לוקחים מלבנים שהגובה שלהם תמיד קטן יותר מהערך של שאר הפונקציה בקטע. אז קודם כל אנחנו יכולים להגיד, כן, אז ראשית, נשים לב שלכל בחירה של נקודות C מתקיים הדבר הבא. הסכום של דרבו התחתון קטן יותר מהסכום של רימן, כי רימן יכול לבחור נקודות אחרות שאולי יותר גדולות מהנקודות שבהן מתקבל האינפימום, ומצד שני הסכום של רימן הוא קטן יותר מסכום דרבו העליון. כי אני יכול לבחור נקודות שבהן לא מתקבל בהכרח הסופרימום בכל קטע. לכן, כמו שכבר העירו מקודם, אחרי שנבין יותר טוב מה אנחנו רוצים בכלל מהסכום העליון ומהסכום התחתון, אנחנו כנראה עם סנדוויץ' נקבל שכל החמודים האלה שואפים לאותו דבר. עכשיו מה אנחנו בעצם מגדירים? אנחנו הרי רוצים להוסיף עוד ועוד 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 נקודות לחלוקה, ולקבל עוד ועוד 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 מלבנים שקטנים והולכים. מה קורה כשמוסיפים נקודות לחלוקה? אולי נוכיח את זה כבר בפעם הבאה. אינטואיטיבית, הסכום העליון ילך ויקטן, ילך ויתקרב אל השטח המקורי, והסכום התחתון ילך ויגדל, בסדר? ילך ויתקרב אל השטח המקורי. אז שנית, מה קורה לסכומי דרבו כאשר מוסיפים נקודות לחלוקה? אז אפשר לצייר את זה, ואפשר גם כמובן להוכיח מתמטית, נראה לי רק לצייר, ואולי מתמטית, אם יבוא לי, נוכיח בפעם הבאה. אז סכום דרבו העליון הולך וקטן, בעצם מתקרב למרכאות שטח האמיתי, וסכום דרבו התחתון הולך וגדל. בעצם שוב פעם מתקרב לשטח האמיתי. בואו שנייה נצייר את זה. אני סתם פונקציה, כן, לא משנה. נמחק את כל מה שיש פה. אז לא מוחק לי, מוחק לי, יופי. צריך אפילו, צריך ציר Y, לא צריך ציר Y, צריך ציר X נראה לי. ומצייר איזושהי פונקציה. באיזשהו קטע, נגיד, פה זה A ופה זה B, ונניח שזאת הפונקציה, או משהו כזה, בסדר? לא דחוף מה קורה פה בסוף. אני רוצה לתקן, אבל לא מצליח. עכשיו, בואו נבחר איזושהי חלוקה של הקטע כדי לצייר אותה, נגיד, לא צריך יותר מדי נקודות, בסדר? אפילו אחת, רק שיהיה לנו של דוגמה. איזושהי נקודה, X1, ככה בין. אז יש לנו עכשיו שני מלבנים. בואו נצייר בכחול את העליון ובאדום את התחתון. העליון מסתכל על הסופרימום בכל נקודה, בכל קטע, ואומר יאללה בואו נחשב את המלבן שזה הגובה שלו. אז יש לי פה מלבן כחול אחד, ופה נגיד זה המקסימום, סופרימום מחשבה לכם, אז מלבן כחול שני. זה הסכום העליון. בואו נצייר בצבע אחר, בורדו, את הסכום התחתון. הסכום התחתון אומר, בכל נקודה, תיקח את המינימום. בואו נצייר אולי את הפונקציה שתגיע עד ל-A, שלא יודע איזשהו. חור כזה, נגיד הפונקציה עד ככה, בסדר? תחילה ככה, זה גם עד ל-B, אם נגיד יורד את זה פה, שככה פונקציה שלמה. אז, בסכום דרבו התחתון, לוקחים את המינימום, אמרנו, אינפימום, ב- כל קטע, וזה בעצם יהיה המלבן של הקטע הזה, ופה נגיד זה המינימום,
וזה יהיה המלבן של הקטע הזה. אז אנחנו באמת רואים שהסכום העליון, שוב, חלוקה מאוד גסה, רק נקודה אחת באמצע, גדול משמעותית מהשטח במרכאות האמיתי, זה שנמצא מתחת לגרף, והסכום התחתון, הבורדו, קטן משמעותית מהשטח היה במרכאות אמיתי, שנמצא מתחת לגרף. מה יקרה עכשיו, אם אני אקח אחד מהחצאי קטע שלי, בין A ל-X1, בין X1 ל-B, סליחה, ואוסיף נקודה. בואו נצייר את הנקודה, זה לא משנה איך, בסדר, נגיד פה. אלעד, אתה יכול להשתיק רק את כולם? הוספתי נקודה X2. עכשיו, שני המלבנים שלי בקטע הזה משתנים. גם המלבן הזה וגם המלבן הזה. יש לי, במקום כל אחד מהם, שני מלבנים. במקום המלבן הגדול הכחול, יהיה לי עכשיו שניים. לוקח את המקסימום פה, אני מחק לי, כן, נדע, אני מחק. לוקח את המקסימום. פה, בקטע הזה, נגיד זה כאן בערך, האינפימום פחות או יותר, ומקבל מלבן כזה, ואת המקסימום סופרימום פה, ולוקח מלבן כזה. הסכום שלנו באמת קטן, הרי איך נראה היה המלבן הקודם הגדול, אם ניצור אותו עכשיו בצבע כחול מעט אחר, היה ככה, פחות או יותר. זה היה המלבן הקודם שלי. עכשיו שחילקתי את הקטע לשניים, זה שני מלבנים קטנים יותר. השטח של המלבנים הכחולים קטן, הולך ומתקרב, קטן סליחה, הולך ומתקרב אל השטח האמיתי. זה מה שקרה כשהוספתי לנקודה X2. באופן דומה, אבל מצד הפוך, מה יקרה למלבן הבורדו שהיה פה מקודם? עכשיו בכל קטע אני מסתכל על המינימום, זה יהיה בערך פחות או יותר פה המלבן הזה, ועכשיו המינימום הוא כבר המלבן הזה. זה הגובה שלו. שני המלבנים הבורדו שציירתי עכשיו הם כבר יותר גדולים מהמלבן, מוצר אותו באדום בהיר יותר, שהיה כאן קודם, לפני שהוספתי את הנקודה. הרי עכשיו שמסתכל על שני קטעים במקום על אחד, באחד מהם בהכרח הסופרימום נהיה קטן יותר, ובשני בהכרח האינפימום נהיה גדול יותר. ואז השטח של המלבן הכחול הגדול הפך לשטח מעט קטן יותר של שני מלבנים כחולים, והשטח הקטן של המלבן האדום הפך לשטח מעט גדול יותר של שני מלבנים, יותר נכון בורדו, וכמובן שככל שאני מוסיף עוד ועוד נקודות, השטחים של המלבנים הכחולים הולכים וקטנים, והשטחים של המלבנים האדומים הולכים וגדלים. לכן, רק לסיום נרשום ביום שלישי, נוכיח את זה מתמטית, מה שאפשר לרשום זה הדבר הבא. אז אנחנו נתבונן בקבוצת כל סכומי הדרבו העליונים ונסמן את החסם התחתון שלה אינטואיטיבית. אפשר לחשוב עליו כעל סכום דרבו עליון הכי קטן ב-I עליון. זה נקרא האינטגרל העליון של F. חסם זה נקרא האינטגרל העליון של F. באופן דומה, נסמן ב-I תחתון את החסם העליון של קבוצת סכומי דרבו התחתונים, אינטואיטיבית. מדובר על סכום תחתון הכי גדול, ונקרא לו האינטגרל התחתון של F. אבל אלעד, שנייה, נסיים את המשפט. אני בעצם מסתכל על המלבנים העליונים ומוריד אותם עוד ועוד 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 ועוד, מסתכל על החסם התחתון של זה, כמה אני עוד יכול לרדת, לאן אני מתקרב כשאני יורד מהמלבנים העליונים, ולהפך, מסתכל על המלבנים התחתונים, מעלה אותם, מקרב אותם עוד ועוד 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 ועוד,
מסתכל על החסם העליון של זה, לאן אני יכול, לאן אני מתקרב כשהמלבנים התחתונים הולכים וגדלים, שני אלה אני קורא להם האינטגרל העליון והאינטגרל התחתון, מן הסתם כספוילר למה שנגיד כבר בפעם הבאה, כי הזמן זמננו תם, אנחנו רוצים שהם יהיו שווים, כשהם מתקרבים מלמטה עוד ועוד ומלמעלה עוד ועוד, זה לא נעצר באמצע, כמו בדריכלה, למעלה זה כל הזמן ה-B פחות A, למטה כל הזמן אפס, רוצה שיתקרב עוד ועוד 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 ועוד, יגיע לאותו מקום, אני רוצה שהחסמים האלו יהיו שווים, אנחנו בפעם הבאה נרשום את זה כמו שצריך, כמובן אחרי תזכורת, ננסח את זה גם בלשון של גבול, יותר קל בדרך כלל לעבוד עם גבול ששואף לאן שהוא, מאשר להגיד חסם, וכמו שאמרנו, נבין מה הקשר בין זה לבין תרבות. שאלות על זה, חברים? כן. לא שאלה, רק נראה לי שהתכוונת לאלוהים בר, ונקרא לו. נכון. אלעד, לא הבנתי גם החסם, זה החסם. את חסם. באופן דומה. טוב, אם יש עוד טעות. לא הבנתי איך אתה יכול למצוא את החסם העליון של... כאילו, הרי מה הקטע שאתה תמיד יכול לחלק לעוד ועוד קטעים? כאילו, איך אתה מוצא את החסם העליון של הקבוצה, סתם דוגמה התחתונה, של סכומי דרבו התחתונים, אתה כאילו מחלק לעוד ועוד קטעים, ואז אתה לוקח בעצם אינפימום אחר. ובעצם ככה אתה מתקרב, אבל אתה יכול לחלק לאנסוף. זה מה שאמרתי, מה נעשה בשבוע הבא? ננסח, נבין מה החסמים האלה בלשון של גבול. ננסח אותם בתור גבול, ולחשב גבול תמיד יותר קל מלחשב חסם. אז זה כאילו לא סופי, אתה מחשב את הגבול שלהם? לא, אז שוב, יש לי אינסוף מן הסתם סכומים עליונים. הקבוצה הזאת חסומה, כי כולם יותר גדולים מזה, לכן יש לה חסם תחתון. לחסם התחתון הזה אני קורא האינטגרל העליון. אני ארצה לחשב אותו. את החישוב בפועל, אני כנראה לא אעשה דרך ההגדרה של חסם, בוא ניקח אפסילון, נראה שיש איבר, כמו שעשינו בתחילת הקורס הקודם. אני קודם כל אנסה להסביר למה החסם הזה הוא בעצם גבול של משהו, גבול של סכום עליון עם חלוקה בפרמטר, כמו שהיה ברימן, ואז את הגבול הזה אנחנו נחשב כשצריך לחשב אותו. כנראה לגבי החסם העליון של התחתונים. אינטגרל התחתון קראנו לו עכשיו. סגור. תודה, אלעד. אלעד, אפשר שנייה לשאול? כן. כאילו, אם הפונקציה הזו לא חסומה בקטע, אז אם דרבו אין, אי אפשר לעשות בכלל, ואם רימן כן אפשר? זהו, אז מה שאמרתי, כשאנחנו נסיים לדבר, ויש לנו מה לדבר, על פונקציות חסומות, אז כנראה כבר אחרי פסח, אנחנו נדבר על מה קורה כשהפונקציה היא לא חסומה, ומה אפשר או אי אפשר לעשות. כן, אז בינתיים אם דרבו זה רק לחסומות, כאילו בקטע. אוקיי, סבבה. יכולת גם לבקש רציפות, אלעד, במקום החסומות, וזה היה שקול? לא, רציפות זה חזק מדי. אבל זה בקטע סגור. כאילו, אם זה רציף בקטע סגור, אז זה גם חסום, לא? נכון, בגלל זה אני אומר, רציף זה חזק מדי. יש פונקציות של חסומות, אבל לא רציפות. והן גם תהיינה אינטגרביליות. כמו שגמרנו בעל פה יותר פעם אחת היום, שני מלבנים כאלה, קפיצה ביניהם. אבל נגיד יש לך פונקציה שהיא באמת לא רציפה, ויש לה סתם קפיצה אחת או שתיים, נגיד ללמטה קצת. אז איך אתה יכול כאילו לחשב, אם אתה מחלק את הקטע ל-X'ים, איך אתה מחשב בתור מלבן, כי זה יהיה האינפימום. אם זה קפץ למטה, זה יהיה האינפימום של הקטע הזה. אני מחלק אבל מלא קטעים קטנים הולכים וקטנים, ואז בכל קטע אני מחשב. בסופו של דבר, אני קטעים מאוד שופים לאפס, כאילו בכל מקרה. ואז יהיה לי שטחים, אם יש לך שתי קפיצות, יש לו שני מלבנים. לא, שתי קפיצות, שלושה מלבנים. כן, אבל זה לא בעיה שזה רק נקודה ספציפית, כאילו, וזה לא, זה לא קו מסוים. זה נקודה בודדת שכאילו קפצה למטה. מה הכוונה? נגיד פונקציה עם חור? כן. לא, כאילו, היא רצפות סליקה, כאילו. לא כן, שנגיד, היא עולה באופן רציף, וסתם בנקודה ספציפית, היא פתאום ירדה למטה. סתם, לאחד, לשתיים. אז גם בזה לא תהיה בעיה, כי שוב, הקטעים הולכים וקטנים. יש נקודה אחת שאומנם, כאילו, האינפימום שלו פתאום נורא קטן, כמו שאתה אומר, אבל אתה מכפיל את זה באורך הקטע, והוא בכל מקרה שואף לאפס, אז הנקודה הספציפית הזאת תתאפס ולא תפגע בי בכלל. אם יש בלגן כמו בדריכלה, שיש בכל רגע נתון במובן מסוים קפיצות, אז כבר אי אפשר לעשות את זה. וקפיצה אחת, וכמו שקבענו אפילו הרבה קפיצות, במובנים מסוימים, יש לנו שוב, כמו שאמרנו, הרבה משפטים הוא לנסח על הנושא הזה, אנחנו
נדע לאכול אותם ונדע להסביר למה הפונקציה היא כן אינטגרבילית, למרות שיש קפיצה כזו או אחרת. הבנתי, תודה. שאלה, אפשר שאלה? כן. אני לא מבין למה אתה מתבונן בקבוצת כל הסכומים, נגיד סכומי דרבו העליונים, אם אמרת שכל פעם שאתה מוסיף נקודות לחלוקה, סכום דרבו עליון הולך וקטן. אז למה התבוננות בקבוצת הסכומים העליונים? שוב, כי מלכתחילה אפשר להסתכל על החלוקה אחרת, נכון? ואז כאילו, הקשר בין סכום דרבו של חלוקה מסוימת, לבין סכום דרבו של חלוקה אחרת, שאין לאו דווקא הוספת נקודות מאחת לשנייה, אני לא יודע מה הם. גם ב... בציור שלי, כן, אם הייתי לא מסתכל על x2 שהוספתי ל-x1, אלא מוחק את x1 ושם מקומו x2 במקום אחר. המלבנים של הסכום העליון וגם של התחתון, דרך אגב, היו משתנים. אני כבר לא יודע מה קורה לסכום עליון כשאני ממש משנה את נקודות החלוקה. כשאני מוסיף, זה מה שהסברנו אינטואיטיבית, וביום שלישי, אם יהיה זמן ואני ארצה, נוכיח פורמלית, כשאני על אותה נקודות מוסיף עוד נקודות, יש לי חלוקה חדשה שמכילה את הקודמת, אז הסכום העליון קטן והסכום התחתון גדל. אבל אם אני מסתכל על כל החלוקות האפשריות, בין חלוקה א' לחלוקה ב' שלא מכילות זו את זו, קשה לומר מה הקשר בין סכומים העליונים שלהם וגם מה הקשר בין הסכומים התחתונים. וזה, יש לי שם קבוצה של המון המון סכומים, זה לא באמת סדרה של סכומים שהולכים וקטנים בעליון, או סדרה של סכומים שהולכים וגדלים בתחתון. יש לי פה קבוצה עם אינסוף סכומים. חלק מתאימים לחלוקות שבאמת מכילות אחת השנייה, ולכן הם הולכים וגדלים בתחתון, או הולכים וקטנים בעליון. אבל חלק המתאימים כל אחד לחלוקה משלו, שאין בין החלוקות האלה קשר. ולכן אני לא יודע מה הקשר בין סכומי דרבו עליונים של חלוקות שונות, וגם מה הקשר בין סכומי דרבו תחתונים של חלוקות שונות. אז אני, יש לי עכשיו קבוצה של דמון דברים, שאין בין איזשהו קשר ברור של כן אני יורד, כן אני עולה. לכן אני אומר, מכל הקבוצה הזאת שאין בין איזשהו קשר ברור של מי עולה, מי יורד, אני אקח את הכי קטן כשאני רוצה לבוא מלמעלה, ואת הכי גדול כשאני רוצה לבוא מלמטה. קורא לזה חסמים. אנחנו, כמו שגם אמרתי, ביום שלישי, ננסה כן להבין לאיזה גבול, גבול של מה, שווים החסמים האלה כדי שנוכל לחשב אותם באמצעות גבול, שאנחנו יודעים שזה יותר פשוט מאשר לחשב את החסם, או לחלופין לעשות איזשהו גבול של פונקציה. הם חייבים להיות שווים כאילו כדי, כדי שזה יצא בעצם ה... אני מנסה לסדר גם את המחשבה. כאילו הם צריכים להיות שווים הגבול התחתון והעליון כדי שאני... עוד לא רשמנו את זה היום, אני חושב את זה כבר פעם הבאה, אבל כדי שהפונקציה תהיה אינטגרבילית, הם צריכים להיות שווים. כשאני בא מלמעלה, בא מלמטה, אני רוצה שדבר בסנדוויץ' נמרח על השטח המדויק. כשאתה אומר שהם יהיו שווים, אתה מתכוון לאינטגרל העליון והאינטגרל התחתון? כן. אם הפונקציה קבועה או משהו כזה, אז כנראה שגם הסכום העליון והסכום התחתון שווים. אבל בדרך כלל, הסופרימום והאינפימום יש ביניהם פער מסוים בפונקציה רנדומלית שנבחר. היא לא תמיד, היא לא תהיה קבועה בדרך. והסכומים עצמם, הדרבו העליון תמיד גדול מהתחתון. אנחנו רוצים שהאינפימום של העליונים שיורדים ויורדים, והסופרימום של התחתונים שעולים ועולים, איכשהו ייפגשו. אם באמת נפגשים, אנחנו רואים שהפונקציה אינטגרבילית. שוב, אנחנו יותר נכון נאמר את זה בפעם הבאה. ותמיד שמוסיפים נקודות בחלוקה למטה, אז בעליון השטח יקטן, ובתחתון השטח יגדל, נכון? כן. תמיד. זה עכשיו מה שציירנו, אם יהיה רצון ויכולת, גם נוכיח את זה ביום שלישי. אלעד? כן, אחד אחד. ברימן, שאתה משיף את זה לאינסוף, אתה משיף כי אתה רוצה שיהיה לך ככה אינסוף נקודות, ואז יהיה לך רמת דיוק יותר גבוהה? זו המטרה מלכתחילה, גם אם מה שהתחלנו ביום שלישי. גם אם בכלל היינו בוחרים מלבנים, זאת אומרת, ככה כולם עושים, כן, רימן ודרבו, ככה עושים את זה. הייתי רוצה לחסות את הצורה שלי עם משולשים. אני חייב משולשים שהולכים וקטנים, כדי לדעת בסופו של דבר לחסות את הצורה שלי. הצורה שלי בוודאי לא מצולה או משהו כזה. אז כאילו בגלל זה אז משיפים. ושואפים ל... בסדר, תודה. תגיד, יהיה לך שעות קבלה? שעות קבלה, כמו סמסטר קודם, אם מישהו ממש צריך, כל אחד שייתן דין בעצמו אם הוא ממש צריך, אז אפשר לדבר איתי במייל, ואתה קשה. לא, אני אגיד לך מה, סתם כזה, נגיד אם יש לנו בעיות אפילו, נגיד ליניארית ובדידה מאוד עזרת לנו, אז השאלה שלי אם כזה אם יש לנו דברים אחרים קצת גם לבוא עם שאלות, זה גם סבבה. תראה, שאלות אני, שוב, שעת קבלה אצלי זה מוצא אחרון, יש כאלה שאוהבים את זה, אני לא אוהב את זה, כל כך. אפשר לשאול אותי במייל בשמחה, אני אפשר גם להיות זמין. הבנתי, סבבה.
ומי ששאל באמת סמסטר קודם, אז גם הוא קיבל מענה. אלעד, יש לי שאלה מוזרה קצת. שאל ונראה. בעזרת רימן ודרבו אנחנו מגדירים את האינטגרל, נכון? כן. אבל האינטגרל הומצא על ידי ניוטון ולייבניץ, וזה היה לפני. איך הגיוני שאנחנו מגדירים מושג מתמטי אחרי שהוא הומצא? לא, ההגדרה שאנחנו נותנים פה היא הגדרה, מה שנקרא, ריגורוזית. כלומר, מדויקת, מתמטית, מבוססת על אדנים איתנים ויציבים, עד הסוף. עד ל... דיברנו על זה גם בקורס הקודם. עד ל... כבר בולצאנו התחיל לנסות לעשות את זה, עוד בסוף המאה ה-18, וקושי, ויוחד ויירשטרס בחלק הראשון, וכבר בבואכה אפילו השני כבר של המאה ה-19, הם בעצם נתנו את הניסוחים המדויקים פורמלית למה שאנחנו עושים. המתמטיקאים שקדמו להם, גם, עזבו כאילו מתמטיקאים עתיקים, מודרניים, ניוטון, לייבניץ שאמרת, אוילר וכן הלאה, עשו הרבה דברים בנפנופי ידיים. אני אומר, להגיד, כמו שסטודנטים מנמקים תשובות במבחן, אני רואה שזה מתקרב, לכן זה מתקרב. דברים שאם מפרקים אותם לגורמים, אפשר למצוא את דוגמאות הנגדיות ולמצוא את החורים שלנו. האינפי שאנחנו עושים, אף על פי שאת המושגים, ניוטון ולייבניץ הכירו, ומן הסתם עוד לפני זה, אנשים גם לא קוראו לזה נגזרת, ידעו לדבר על קצב של שינוי, לשיפוע של משיק וכן הלאה, או על השטח, אם מדובר באינטגרל, המושגים לא היו מוגדרים כמו שצריך. ההגדרות שאנחנו רואים פה שהן באמת ריגורוזיות וחסרות פגמים מתמטיים, הן הגדרות שהגדירו רק באמת במהלך המאה ה-19. ולכן הדברים נקראים על שמם, כאילו, תמיד אומרים ניוטון ולייבניץ, מי המציא את החדווה, דרגו אחד לשני, הם כמעט לא מופיעים. היה לנו מבחן לייבניץ, יהיה לנו משפט פה, ניוטון לייבניץ, נראה לי זהו. קושי מופיע 20 פעם יותר, מתמטאים גם אחרים. כי הדברים שאנחנו באמת עושים אנחנו כמו שצריך, המעבר מהידע הרחאות גולמי להגדרות הפורמליות נעשה במאה ה-19, לא על ידי ניוטון ולא לייבניץ ולא אוילר גם, אלא בעיקר על ידי קושי וויירשטרס. ושאר החברים, רימן ודרבו וכל מי שמשיך להתעכל. תודה רבה. אלעד, שאלה, כשאתה אומר קבוצת סכומי הדרבו העליונים, האיברים בקבוצה הזאת זה... סכום דרבו שאני מחלק ל-n נקודות, ל-n פלוס 1 נקודות, ל-n פלוס 2, ככה שזה שואף לאינסוף מספר הנקודות. וגם לכל נקודות שתבחר, יש בקבוצה הזאת המון איברים, כאילו אינסוף גדול מאוד. כן, לכל אופציה של נקודות, אבל הכוונה, אני מדבר רק על הגודל, על המספר נקודות שאני בוחר. אז יש שם את כל המספרים של כל הנקודות, כי אתה מסתכל כאילו הסופרים ובאינפורים על כל החלוקות האפשריות. אז החסם התחתון של הסכומים העליונים זה בנקודה שבה אני בוחר הכי הרבה נקודות, נכון? זהו, אז בגלל זה זה חסם תחתון ולא מינימום. כי אי אפשר באמת לבחור הכי הרבה, אבל אפשר להוסיף עוד נקודות. כן, אבל כאילו אם מספר הנקודות שואף לאינסוף, אז שם יהיה החסם התחתון של הקבוצה העליונה. זה הגיוני. זה הגיוני מן הסתם שמוסיפים, כמו שגם אמרנו עכשיו, ציירנו את זה, כשמוסיפים נקודות, החסמים הולכים ומתקרבים. העליון קטן והתחתון גדל. אבל גם פה אתה יכול לחשוב על מלא מלא סוגים שונים של חלוקות, שבכל אחת מהן מספר הנקודות הולך וגדל. ואז שוב, כמו שגם שאלו ומקודם אמרנו, אז יש כאילו המון המון סכומים עליונים שאין ביניהם קשר ישיר, כן? אתה בוחר נגיד לחלוקה של סגרה קלאסית, לחלק את הקטע לקטעים מאורך 1 חלקי n. וכך חלוקה אחרת, לחלק את הקטע לקטעים מאורך, לא יודע מה, 1 חלקי 2 בחזקת n. או גם קטעים לא שווים, לא יודע מה, לחצי, ושאר הקטעים רבע, כאילו קטע מסוים, ושאר הקטעים רבע מאורך הקטע הזה, סתם זורק דוגמה. אז זה לחלוקות כאילו שונות לגמרי, בכל אחת מהן תוסיף נקודות, זה יישף לאנשים. אבל מה הקשר בין אחת לשנייה? בגלל זה לא באמת סדרה של סכומים, זה משהו יותר גרוע, זה קבוצה של מלא מלא סכומים, שהקשר ביניהם הוא קצת רופא. לכן אני, לכם, בראש ובראשונה, מנסח את זה לשון של חסם. יש לי פה קבוצה של מלא, אני יודע שהיא חסומה, כי שוב, העליונים כולם גדולים יותר מהתחתון, והרימן כאילו, כמו שעכשיו את האי-שוויון הזה, הוא ראש פה, אז אני יודע שהיא חסומה מלמטה, והפוך עם הקבוצה של החסמים התחתונים, אני יודע שהיא חסומה מלמעלה. אני עוד לא יודע... כאילו בסכום רימן, בסכום רימן שרצית לחשב את הגבול, אז השבת את למדה של פי לאפס, ואת אם לאינסוף, אז כאן זה אותו דבר? אתה גם כאן אתה משאיף את למדה לאפס? כן, כן.
הדרישה פה היא שוב לחסם, כי זה עוד לא סדרה. כמו שאמרתי, גם אותי ננסה לנסח את זה באמת כגבול. תבין שהחסמים הם גבול של משהו, ואז גבול יותר קל לחשב. תודה רבה. יש עוד שאלות, חברים? טוב, אז בואו נסיים, שהדברים יהיו מוכנים, יש לכם הכל, בדרך כלל, יום שלישי, אנחנו באמת ננסח את זה נראה לפי דרבו, ואז דברים פשוט יתחילו להתכנס, מה שאנחנו מכירים כזה, אבל שוב, בפועל החישוב לא באמת צריך לעבוד עם החישוב הזה של הסכומים, אלא יותר עם המשפט שמשתמש באלף הגדול, אבל אנחנו בהרצאה עצמם נסח דברים יפה, חוברים את דרך הסכומים האלה. טוב, שיהיה לכם המשך שבוע מוצלח, אם הכל ילך כשורה, אז ניפגש ביום שלישי. תודה רבה. ביי ביי.